בעזר השם רבותיי היקרים, משתבח שמו הקדוש ברוך הוא ויתעלה כבוד הדרו. נמשיך רבותיי מה שדיברנו אתמול. דוד המלך עם כל צדקותיו, דבקותו בבורא יתברך ונידוד שנתו בלימוד התורה. חסיד דוד המלך, לא היה כמו דוד המלך. עדיין לא זכה להיות רגל רביעי במרכבה, כי אם על ידי סבלנותו, שהבליג ולא כעס על שמעי בן גרה, שעפר אותו בעפר, וגדפו, וקיללו, סיכלו באבנים. ומה הייתה תגובת דוד? הניחו לו ויקלל, כי השם אמר לו כלל. אתה יודע, היום לפעמים אדם מחכה למניין, נגיד, זה לא ירושלים, שם אין דברים כאלה לחכות למניין. ירושלים, אשדוד, מקומות כאלה, לא צריך לחכות למניין. אבל יש מקומות לפעמים שמסכנים כל מיני מושבים, כל מיני יישובים, כפרים למיניהם, שצריכים לחכות למניין. בפרט מנחה בחורף, זה לא קיץ. צריכים לחכות למניין עד שמגיע ועד שיעלה ויבוא ויגיע. וגם, לפעמים, נגיד מנחה, במנחה לערבית יש שיעור תורה. שהשיעור תורה זה הזמן שלו קצור. נגיד ערבית בשעה 6. כשאתה גומר את המנחה, מתחיל את השיעור. אם באים בזמן, אז השיעור נעשה בזמן. אם לא באים בזמן, השיעור לא נעשה בזמן. אז מה נהיה ביטול תורה דרבים. אתה מבין מה זה? נהיה ביטול תורה של רבים. לפעמים זה 10 דקות, לפעמים זה רבע שעה, לפעמים אפילו 5 דקות. אתה יודע מה זה 5 דקות של לימוד תורה? פעם הרב הראשי בישיבה הביא לנו תלה מכתב על הדלת של הבית מדרש. כתב יד של מרן ששלח לו כשהיה בחור בגיל 17. הוא למד בישיבת הנגב בנתיבות, נתיבה מסחר מאיר. ואז שלח לו מרן מכתב, כי פעם לא היו כמו הם באים כל שבועיים לבית. הם באים פעם בחודש, חודשיים, 3. וגם לא היה טלפונים כמו היום. היה איזה טלפון אחד בבית של ראש הישיבה, מי שהולך תקשר. זהו, שהיינו בישיבה לפני 30 שנה. אז לפחות לא היה פלאפונים, אבל היה טלפון ציבורי. אז יש סימונים. אתה זוכר את הסימונים? אתה לא מכיר את הסימונים, אתה עוד לא נולדת. אתה נולדת על הטלקארד. אבל בסימונים, היינו לוקחים הסימונים, שמים בטלפון, וככה מדברים עם ההורים. ואז מוריי ורבותיי, גם את זה לא היה. אז עד שהרב הרב מדבר וכולי, אז מרן היה שלח לו מכתבים. ואז במכתב כותב לו הרב כמה חיזוקים על לימוד התורה ועל סדר הלימוד, וכותב לו גם כן שתיזהר לא לאבד אפילו שנייה אחת. אפילו שנייה אחת, אתם יודעים מה זה שנייה אחת? שנייה, מה זה שנייה? כלום. אפילו שנייה אחת לא לאבד ללימוד תורה. לא לאבד. כל שכן שאדם חלילה מאחר, ובגללו השיעור מתחיל בזמן מאוחר יותר, וזה תורה דרבים. זה לא רק תורה של רבים אריה, זה תורה של רבים. למה? כי יש גם צופים. יש גם מקליטים את זה אחר כך. זה לא רק אלה של עכשיו. יש כאלה ששומעים את זה אחר כך ברוך השם. ומקליטים את זה. שומעים את זה גם אחר כך בדיסקים. אם ירצה השם, אם יזכנו השם. אמן. אם כן מה יהיה? ביטול תורה דרבים הרבה. לא חבל. לכן כמה צריך אדם לשים לב. אני דעתי, אם יש ביטול תורה דרבים, שיוותרו על הביטוי של התחנון. אפילו שהיום זה לא ראש חודש, ולא ערב ראש חודש, יוותרו על הביטוי. למה הביטוי כותב הטור, שזה נקרא דבר הרשות. כל דבר קטן מבטלים ביטוי. יש חתן בר מצווה, לא רואה ביטוי. איפה זה כתוב? כתוב בשולחן ערוך? לא כתוב. בהלכה כתוב רק על אבי הבן, בעלי ברית או על חתן וכלה. יש חתן שהתחתן תוך 7 ימי משתה, אז לא אומרים ביטוי. אבל על חתן בר מצווה, זה לא כתוב. אלא מה? החולים הביאו. יש לזה מעלה. שנאמר, כחתן יכהן פאר. פאר אלו תפילין.
שנאמר פארך חבוש עליך. אז כיוון זה תפילין, כתוב כחתן יכהן פאר. כלומר, זה שלובש תפילין, הוא נקרא מכהן פאר. אז ביום הראשון של התפילין זה נקרא חתן. וכיוון שחתן לא אומר וידוי, אז גם חתן בר מצווה לא אומר וידוי. זה מין איזה לימוד כזה. אבל זה לימוד של רבותינו האחרונים שכתבו לפני 70 שנה, 80 שנה. זה לא איזה משהו הלכתי. זה מנהג כזה שהנהיגו ככה, כדי לחזק בליבם של חתני בר מצווה את המעלה. יום בר מצווה, זה דבר גדול. לא שמענו שחתן ביום בר מצווה פטור מתענית. החתן, שמתחתן למשל נגיד שבוע לפני 17 בתמוז. בתוך השבעת ימים משתה, הגיע הצום, 17 בתמוז. היה הצום בשבת, נגיד, דחו ליום ראשון. כיוון שהצום דחוי, החתן והכלה פטורים מלטענות. אם היה, למשל, צום של תעית אסתר, אפילו שהוא לא דחוי, פטורים מלטענות. למה? כיוון שזה תעית אסתר יותר קלה. אז חתן, כלה, 3 בעלי ברית, פטורים מלצום. יש פותרים אותם אפילו אם זה לא דחוי. ההלכה רק אם זה דחוי בשאר צומות, ותעית אסתר אפילו שלא דחוי. למה? כי זה יום שמחה שלהם. אז תראה מה זה. בעלי ברית, חתן וכלה, זה חשוב. אבל חתן בר מצווה שעושה, שהוא נולד בבר מצווה, יצא לו בדיוק בתעית אסתר. בי"ג באדר. פטור מלטענות? לא, מה פתאום. נהיית בר מצווה, בכלל תתענה. תעשה חגיגה לילה לפני, ומחרת בבוקר תתענה. למה? כי זה לא ממש יום טוב שלו. זה יום טוב, כן, זה יום טוב כי זה זכות גדולה שהוא נכנס לעול תורה ומצוות. הרי בכלל, מה המקור? מה המקור לסעודת בר מצווה? מאיפה כתוב לעשות דבר בר מצווה? לא כתוב את זה בהלכה. אלא, למדו את זה, מאיפה? למדו את זה, מביא הרש"ל, בנו שלמה לוריה, מביא את זה, כתוב בגמרא, שרב יוסף אמר, רב יוסף היה סגי נאור, העבר. אז הוא אמר שהוא יעשה יום טוב לחכמים, כי יש מחלוקת בגמרא, האם עיוור חייב במצוות או פטור ממצוות. סומה, חייב במצוות או לא, אז מחלוקת. רבי יהודה אומר שסומה פטור מן המצוות. ואילו רבנן אומרים שחייב, לפי חכמים חייב במצוות. אז ההלכה כמו מי? כמו חכמים, שסומה חייב במצוות. אבל בהתחלה חשב רבי יוסף שיש מעלה יותר גדולה, אתם יודעים, שאדם שהוא פטור ועושה, חבל יש לו מעלה יותר גדולה. כי אחד שחייב, אז הוא חייב, אבל אחד שפטור, בכל זאת עושה, יש לו מעלה גדולה. לכן רבי יוסף אמר, מי שיגיד לי שההלכה, כמו רבי יהודה, שסומה פטור ממצוות, אני אעשה יום טוב לחכמים. למה? כי אפילו שאני פטור, סומה פטור. אפילו אחי, אני מחייב את עצמי ואני עושה מצוות. אפילו שסומה פטור, אני מחייב את עצמי. אז מעלתי גדולה, אני אעשה יום טוב, שמחה. אחרי שהוא שמע שאמר רבי חנינה, שגדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה. כלומר, אדם שהוא מצווה במצוות, מעלה שלו יותר גדולה ממי שהוא פטור. למה? כי מי שהוא מצווה ועושה, אומר לו תוספות, יש לו יצר הרע גדול. אחד שהוא לא מצווה, אין לו יצר הרע. אין לו יצר הרע, למה? כי בלא הכי הוא לא חייב. מה אכפת היצר הרע? יעשה, לא יעשה, זה לא מעניין אותו. אבל אחד שחייב במצוות, יש לו עניין לעשות, יצר הרע מחליש אותו. אז לכן, מי שמצווה ועושה ויש לו יצר הרע, בכל זאת הוא מקיים את המצוות, המעלה שלו גדולה. יותר ממי שלא מצווה. לכן אמר רבי יוסף ככה, אז אני עכשיו רואה שהפוך מה שחשבתי. שמה? שאם אני מצווה, מעלתי יותר גדולה. לכן שינה רבי יוסף מה שהוא אמר. הוא אומר, אם מישהו יגיד לי שההלכה כמו חכמים, שסומה חייב במצוות, אני אעשה יום טוב לחכמים. למה? כי סומה חייב, ואני גם כן חייב, ואני עושה. אז על זה יש לי שמחה. הבנת? לכן, מאור ישראל, לכן, מכאן למדו רבותינו, אומר הרש"ל, מכאן למדו רבותינו, שאדם שהוא מצווה במצוות, יש בזה יום שמחה גדולה. יום טבע לרבנן. לכן אומר הרש"ל, גם מכאן נלמד, שהחתן בר מצווה יעשה יום טוב. ביום שהוא יתחייב במצוות, יעשה יום טוב. הבנת? כמו רב יוסף שאמר, שמי שיגיד לי שאני חייב במצוות, אני אעשה יום טוב לחכמים,
אז גם כן חתן בר מצווה, זה המקום. לכן חתן בר מצווה עושה. לכן כותב גם באגרות משה, הרב פיינשטיין, שבבת מצווה לא צריך לעשות. אבל מרן כותב ביחד דעת, שגם בבת מצווה יעשו יום טוב. למה? אחי בת מה היא? פטורה נכון מהרבה מצוות, אבל הרבה מצוות היא חייבת. פטורה ממצוות שהזמן גרמה. תפילין, פטורה. אבל היא חייבת בהרבה מצוות. אז כיוון שנשים חייבות, עכשיו היא בת מצווה, היא חייבת מהתורה. לכן מרן אמר גם כן שיעשו בת מצווה. רק לא יעשו את הרם גדול, כמו שעושים אצל איש, מספיק לעשות בבית. לא צריך באולם. הבנת? הבת שלך מחר יש לה בת מצווה, לא צריך לעשות באולם. עושים בבית, מזמינים בעיקר את הבנות, מה יש להזמין את הבנים בבת מצווה? הדודות, אני יודע מי, כל האחייניות יבואו, יעשו להם שמחה וששון, זה טוב. כדי לשבח ולהעלות על נס את הזכות הגדולה, שהיא נהיית עכשיו בת מצווה, דאורייתא. אבל באיש צריך להגדיל את זה כמה שיותר. כל פנים זה שלמדנו מכאן, כמה זה מעלה חשובה, שאדם מנצל את הזמן שלו. זה שמרן חינך את הבן שלו. אמר לו, אפילו זמניך, שעותיך ורגעיך, ככה הוא כותב לו במכתב, אפילו רגעים, אפילו שניות, אל תבזבז. אל תגיד, לא אחי, מה יש לעשות? מה אני כבר אספיק ללמוד? לפעמים דוגמה, אדם מחכה לאיזה מישהו. הוא נוסע באוטובוס למשל. היה ילד אחד, היום צריך לנסוע באוטובוס. נסיעה של חצי שעה. אז אמרתי לו, מה אתה עושה באוטובוס? מה יש לעשות? תסתכל על החלונות, לראות גמלים, מה יש לעשות? תיקח איתך איזה משהו, תקרא בדרך. לקח, כל אחד לפי עניינו. לקח תהילים, לקח משהו. אתה מבין? זה מפריע שם. סגור. אז לכן רבותיי היקרים, זה חשוב ניצול הזמן. שאדם מנצל את הזמן שלו, האדם מחכה למניין, מחכה למשהו. מה יעשה בינתיים? קח ספר, לא משנה מה, קח ספר, ילמד. זה גם סגולה שיבוא מהר מה שהוא צריך. אבל כמו שאמרתי, כמה זה חשוב שאדם נשים לב, שביטול תורה דרבים, זה עוון חמור, צריך לשים לב לזה. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו שדוד המלך, עם כל מה שהיה קדוש וטהור, בצדקותיו, בתורתו, חצות לילה אקום להודות לך בחסידותו, עדיין לא זכה להיות רגל רביעי במרכבה, אלא על ידי שהבליג ולא כעס על שמעי בן גירה. אלה הניסיונות, כמו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו שולח לאדם. אלירן, כל אחד לפי הדרגה שלו. דוד המלך קיבל לפי הדרגה שלו. איוב קיבל לפי הדרגה שלו. כל אחד ואחד מקבל את הניסיונות שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו. הוא רואה לנכון שבניסיון הזה הוא יחזיק מעמד, ואז אם הוא מחזיק מעמד, אשריו אשר חלקו. הקדוש ברוך הוא מביא אותו, אומר הרב, אילו כבש כעשר איוב ולא קרא תגר אחר מידת הדין, למידה גדולה ומשובחת היה בה. היה זוכה לדרגה גבוהה. לא כתוב מה, אבל היה זוכה לדרגה גבוהה. וכל אחד ואחד, רבותיי, יש לו את הניסיונות האלה. יכול לזכות לדרגות גבוהות על ידי הבלגתו, על הניסיונות שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מציב לו. הניסיונות האלה שהוא עומד בהם, אשריו אשר חלקו. גם כן צריך לשים לב, רבותיי, אחד מעיקרי האמונה, שאדם משתדל, איך אומרים? לסתום את הפה. מה זה לסתום את הפה? לא לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא אוהב ששואלים שאלות. כשאדם שואל שאלות, אז זה מראה שהוא מפקפק, חס ושלום, באמונה שלו בקדוש ברוך הוא. יש לו קושיות. למה הקדוש ברוך הוא מתנהג ככה? למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? יש כאלה שאלות לפעמים. אדוני, אתה תרגיל את הפה שלך, להיות סייג לחוכמה, שתיקה, תשתוק, אל תדבר. ברוב דברים לא יחדל פשע. כשאדם מדבר הרבה דברים, בתנו דרשו את זה אפילו כלפי הקדוש ברוך הוא. אפילו אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, צריך להיזהר מה הוא מדבר בפה שלו. מדבר עם השם, מודה להשם, אין בעיה, הכל טוב. אבל תיזהר, לפעמים אדם מבקש בקשות, ובתוך הבקשות הוא לא שם לב שהוא מתלונן, והוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? אסור לשאול שאלות כאלה. פעם היה אדם אחד, במינן,
נפטרה הבת שלו, בת גדולה, בת 30-40. ונפטרה, הלכתי לנחם אותו. והבת שלו, מה הייתה הבת שלו? שמרחם עליה, מה הייתה? מסכנה, לא שבת, לא שומרים שבת, לא מצוות, לא. והיא הייתה חולה ברמייה ונפטרה. אז הלכתי לנחם אותו, אז הוא אומר לי, למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? תגיד, למה? לא היה לו איזה מישהו אחר לקחת. הבת שלי כזאת טובה, איזה היא הייתה במשפחה, נותנת את כל הטון, כל השמחה במשפחה הייתה מכניסה. טוב, מה אתה יכול להגיד לו? מסכן עכשיו בשם שבעה, אין מנחמים אדם בשעה שביתו מוטל לפניו. אפשר לדבר איתו כשהוא מדבר מילים כאלה. אבל מה האמת רבותיי? רציתי להגיד לו, אדוני, מה הבת שלך תגיד לי? אתה יודע מה זה חילול שבת? כתוב בתורה, מחלליה מות יומת. אדם שחס ושלום מחלל שבת, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. זה כתוב בתורה. תגיד, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יחשיר אותה 40 שנה. אתה אומר לי, למה? חבל רבותיי, אני לא אומר את זה חס ושלום, ללעוג להם, חס ושלום, ודאי שלא. אומר את זה מכאב. כי כמה פעמים פניתי למשפחה הזאת באותו מקרה, אמרתי לו, בוא נעשה איזה שיעור תורה. תביא את הילדים שלך, תביא את הנכדים שלך, המשפחה שלך, תביא אותם, ונשב ביחד, ונגיד דברי תורה. אני רציתי להגיד חיזוקים על שמירת שבת, אפילו כל אחד יקבל על עצמו משהו קטן, רפואת האחות, רפואת הבת, משהו. לא, וזה, פה הם לא אוהבים, לא אוהבים. בעוונות הרבים רבותיי, צריך אדם להיזהר. יש אנשים מסכנים, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, לא מעניש את האדם ככה, ופתאום. אנחנו נותנים רמזים לאדם, כדי שהאדם יתעורר בתשובה. ואם האדם חזר בתשובה, חזק וברוך, כך אומר הנביא, כי לא יחפוץ במות המת, כי אם בשוב רשע בדרכו, וחייב. והקדוש ברוך הוא לא חפץ להעניש בני אדם. לא רוצה להרוג בני אדם, מה פתאום? אני סך הכל רוצה שהאנשים האלה יתחזקו בתשובה, להעיר אותם, בשביל להעיר אותם, שלא ישנו. שאנשים ישנים, מסכנים, שמו אותם בכל מיני בתי ספר, זינמן, לימן, כל מיני גיהינמים כאלה. מה יעשה הבן ולא יחטא? אז מה עושים לו ניסים? אין דבר, הקדוש ברוך הוא קצת מעורר אותו. יש הרבה אנשים שהתעוררו, הבינו את הרמז, ומאז התחזקו, חזרו בתשובה. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. זהו, סילק מהם את העונש. מה הקדוש ברוך הוא? אומר הרמב"ם, אין משפטי התורה נקמה, אלא רחמים וחסד ושלום בעולם. זה לא שהקדוש ברוך הוא כתב נקמה בתורה. מי שחלל שבת, אז מה עושים לו? עונש, נוקמים בו, סקילה, בו, זורקים אותו, שתי קומות. אז בגלל שחיללת שבת, אז נוקמים בך, חס ושלום. משפטי התורה רחמים וחסד ושלום בעולם. אלא מה? הקדוש ברוך הוא יודע מה החומרה של הדברים, מה החומרה של עוון לחילול שבת, כמה זה חמור, כמה זה פוגם בעולמות העליונים. אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאדם יחטא. ואם האדם הזה לא מבין, הוא ממשיך. אז אין ברירה לקדוש ברוך הוא, אלא רק לעורר אותו. אז מעורר אותו. אז לפעמים מעורר אותו בדברים קלים. משמיע לו פתאום איזה שיחה בהידברות. יש הרבה אנשים, יש להם טלוויזיה בבית, בר מינן. ופתאום, בלי לשים לב, לחצו על כפתור וראו הידברות. ומאז ברוך השם, מצא חן בעיניהם. ועוד פעם ראו, עד שחזרו בתשובה לגמרי. אלה קיבלו רמז מהקדוש ברוך הוא, על מגע של כסף וכבוד. אבל יש אנשים, הם לא מבינים במגע של כסף. הוא רואה הידברות ישר ומעביר. איך הוא אומר, אל תחזיר אותי בתשובה, אל תדבר איתי על זה. אבל רק מה יש בזה? היה פה יהודי אחד שבוע שעבר, אז הוא סיפר שאבא שלו היה בבית חולים. והם עשו, זה היה משפחה גדולה, עשו סבב, אתה שומע אבל? עשו סבב. שלאבא שלהם לא יהיה רגע אחת בלי מישהו. בבית חולים ישב ליד אבא שלהם, שכב איזה יהודי, אשכנזי כזה, חילוני, לא יודע מאיפה נשמע, מאיזה הרצליה, מאיזה מקום, נשמע משהו מהאזור, אשכנזי כזה, בן 80, חולה. והוא אין אף אחד אצלו, מי יבוא אצלו? הילדים שלו, כל אחד, זה פה, זה מהנדס, אם יש לו ילדים, סתם מה? 1, 2. ואז הוא אומר לו, אז היהודי הזה אומר לו, בוא הנה, תגיד לי, מה קורה איתך? אומר לו, מה קורה איתך? אומר לו, מה? אומר לו, תראה, פה אנחנו אצל אבא שלנו לא עוזבים אותו רגע, כל הזמן באים.
מה קורה איתך? איפה הילדים שלך? איפה הם? אז הוא התחמק ככה, מה יש לו להגיד? בן 80, אף אחד לא בא לבקר אותו, אולי פעם בא מישהו, פעם בשבוע. אז הוא התחיל ככה יותר לדבר איתו על כיוון. נו, הוא אומר לו, תראה, אתה כבר בן 80, מנחת תפילין היום, פללת. אומר לו, לא, עושה לו ככה ביידיש, שב שקט. אל תדבר איתי על זה, אל תדבר איתי על זה. אומר לו, מה זה לדבר איתי על זה? למה? אני יכול להראות לך, להוכיח לך, שזה אמת. אומר לו, לא, ניש, שקט. אל תדבר איתי על זה. אומר לו, למה? אומר לו, אם אתה תדבר איתי על זה, אתה סותר לי 70 שנה אחורה. אתם שומעים מה אומר לו? זו התשובה שלו הייתה. אם אתה מדבר איתי על זה, אתה סותר לי 70 שנה אחורה. אל תדבר על זה. תראו מה זה. זה הגמרא אומרת, רשעים, אפילו על פתחה של גיהינם, לא חוזרים בתשובה. הוא כבר זקן, הוא יודע את האמת, בתוך תוכו הוא יודע את האמת. מה אומר לו? אל תדבר איתי על זה. הוא מרגיש, אם הוא ידבר איתו על זה, אז הוא יגיע בסוף לאמת, הוא לא מסוגל לשמוע. כי אם הוא יודע על האמת בסוף, אז הוא סותר לו 70 שנה אחורה. אתה שומע מה הולך פה. זה התשובה שלו הייתה. הפליא לעשות, רבותיי. החי ורעי היקרים, הקדוש ברוך הוא נותן רמזים לאדם לפעמים כדי להתעורר. והנה המשפחה הזאת, דיברתי עליה, לא, טוב, בארמונות הרבים, כמו שאמרתי, אחר כך הבת נפטרה. עבר תקופה, שנה, בערך שנה וחצי. בר מינן שמעתי לאחרונה שהאימא שלהם עכשיו חולה. טוב, אני פוגש את האבא לפעמים, אבא תחזק יותר לאחרונה, מתפלל. אמרתי לו, ידידי היקר, אולי נעשה שיעור תורה. אולי נעשה שיעור תורה, תכנס את המשפחה, דבר על שמירת שבת, דבר. מה, לא בא להגיד עכשיו גיהינם, להפחיד אותם. זה דברים ככה, סיפורים, משלים, מעשיות. וקבלו איזה קבלה כל אחד, משהו. הקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם מתחזק, מתקרב, אכפת לו, אז הקדוש ברוך הוא בא לקראתו. אומר לי, אני אבדוק. טוב, חיכיתי אחרי שבוע, מה קורה? אומר לו, הם לא מעוניינים, טוב, מה יעשה? הלוואי שמשלח לרפואה שלמה, בנחת זה לא בצער. אבל חבל רבותיי, זה צריך אדם לדעת. אתה שומע כל מיני מקרים כאלו. יש פה עוד יהודי אחד שבא לשיעור, וגם כן, בארמונות קראו משפחה שלו, שמרחם ויציב. חולה. אמרתי לו, דבר איתם, נעשה שיעור תורה. כמה שהוא ניסה לדבר איתם, הם לא מוכנים בשום פנים ואופן. לא מוכנים שיבואו, יגידו דברי תורה הבית. מה כן? דיברו עם איזה בבא אחד, והבבא הזה אמר להם, תעשו זוהר. זוהר, יעני, תביאו זוהר, 10 אנשים, וקראו כמה קטעי זוהר, ועשו סעודה על האש. יעני, זה סעודת מצווה. מסכן, האבא שלהם חולם במחלה בר מינן, הם עושים חפלה, אוכלים על האש, וקראו כמה קטעי זוהר לפני כן, וחזק וברוך, עשינו זוהר. מסכנים. אומר, כמה שאני מסביר להם, לא שומעים כלום, מסכנים. חבל, רבותיי, חבל. הקדוש ברוך הוא עכשיו לא מחכה שתקרא כמה קטעי זוהר. זה דבר נפלא. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקן את המעשים. אם אנשים עדיין בעבודת מחללים שבת, עדיין לא עושים את רצון השם, אז מה ייתן לי כמה קטעי זוהר הזה עם כל הכבוד? מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. צריך להתחיל משהו. אפילו לקבל על עצמו לא לכבות את הסיגריה בשבת. גם זה קבל. הוא לא מסוגל לא לעשן בשבת, אין בעיה. אתה מסכן, מה לעשות? אתה שבוי חזק ביצר הרע. אבל לפחות את הסיגריה אל תכבה בשבת. לפחות תמעט, פחות איסור. אם 20 סיגריות אתה מעשן, אז תעשן לפחות 18. תוריד 2. אתם יודעים מה זה 2 סיגריות, כמה איסורי דורית הזה? כמה אתה חוסך ממנו איסורי כרת? לא חבל. זה רבותיי היקרים, צריך אדם לדעת האמת, רבותיי לדעת. לא להתבלבל, לא להיות כמו עיוור באפלה. הולך, לא אכפת לו כלום. בבוקר, בארמונות באו אבלים בבית הכנסת, עשינו להם צידוק הדין. אז בהלכות שאומרים בתנא דאליהו, אמרתי בכוונה, חזרתי שישמעו טוב.
אמרתי להם, כתוב בשולחן ערוך, שאסור לתת אוכל למי שלא מברך. אדם שלא מברך, אתה לתת לו? אסור. נגיד למשל, יובל הולך לעבוד ים המלח, נגיד. ועד שהוא גומר את זה, אחר כך הוא הולך לכל זה. ובינתיים הוא עובד. עכשיו, אמא שלו שמה לו ופלמן. אתם יודעים מה זה ופלמן? אלירה, אתה מכיר? ופלמן. שוקולד, לא לימון. שמה לו ופלמן, שיקח לעבודה קצת, לנשנש, שלא יעייף. ואז, עכשיו לא נעים, אוכל לבד. אז יש אלירה, יש... מכבד, כבודו יטעם. אבל יש אנשים מסכנים, לא דתי. הוא יגיד לו, אל תטעם, לא נעים. יגיד לו, תאכל, הוא לא מברך. אז כתוב בהלכה שאסור לתת למי שלא מברך. אז מה עושים? יגיד לו, קח כיפה, אח שלי, קח כיפה, תברך, מזונות. 99% הוא יברך. אז יופי, אז פתרנו את הבעיה. אבל יש עקשנים, יש כאלה עקשנים. פה אין כאלה, אבל יש מסכנים. לא רוצה לברך. אם הוא לא רוצה לברך לפי ההלכה, רבותיי, אסור לנו לתת לו אוכל. כתוב את זה בשולחן ערוך. אסור לתת אוכל למי שלא מברך. הוא עקשן, הוא לא רוצה לברך, אסור לתת לו. אז מה עושים? מסבירים לו, הוא לא רוצה, לא נותנים לו. אמרתי, רבותיי, זה כשחבר בעבודה. על אחת כמה וכמה שעושים אזכרה. יש כאלה עושים אזכרה, מזמינים 100 מנות, 200 מנות. נו, ומה קורה עליו? ובעמולות הרבים, 50%, לפעמים גם 70%, לפעמים גם יותר, לא מברכים בכלל. הם לא נוטלים ידיים, הם לא מברכים. איפה ברכת המזון? בכלל, דאורייתא. אז מה עשית בזה? עילוי נשמה? איזה עילוי נשמה? עשית להפך. הורדת את הנשמה, לא עשית עילוי נשמה. אז כל הדברים האלה לא חבל. אדם מוציא כספים, 100 מנות, ממוצע עולה בערך 6,000 שקל. 7,000 שקל אפילו. כל ההוצאות האלה. אתה יודע מה זה? 7,000 שקל לירה? זה לא בא ברגל, נכון? אפילו באמת, זה לא בא ברגל. אז מה? זה לא חבל? 2,000 חובות, אומר פה אוריאל, ודאי. אתה שומע מה זה? אז לא חבל. איזה עילוי נשמה זה רבותיי? איזה עילוי נשמה? אמרתי את הדברים, אמרתי, אחרי צהריים, דיברתי עם אחד המשפחה הזאת. אמרתי לו, תגיד לי, מה קורה? אתם עושים אזכרה? אומר לי, לא, אני אמרתי להם, לא עושים סעודה. אמרתי לו, ברוך השם, סוף סוף אני שומע מישהו מדבר לעניין. אנחנו עושים רק משהו קטן למשפחה, אמרתי לו, והם מברכים? אומר לי, כן, הם משפחה מצומצמת, כולם מברכים. אמרתי לו, טוב, בסדר. אם באמת כולם מברכים, בכבוד שעשו למה לא. מברכים, זה עילוי נשמה, אבל זה לא העיקר. גם שמברכים זה לא העיקר. אבל בסדר, עושים לשרת ישראל. אבל שיש ציבור אחר, שמסכנים לא מברכים, כמו שמצוי בעמות הרבים, בכל מיני אוהלים, מקומות כאלה. תשתדלו, מה שיש לכם השפעה להשפיע, תשפיעו על אחרים. לא טוב שיעשו את הדברים האלה, כי כמו שאמרנו, זה לא עילוי נשמה, זה להפך. זה להפך, הורדת הנשמה. כך כותב פלא יועץ. אומר, במקום שיעשו עונג לנשמה, עושים נגע. כך אמר גם כן בזמנו רבי ששון מזרחי עליו השלום, היה גאון עצום, היה ענב שבענבים, היה חברותא של רבי צדקה, היו לומדים ביחד שנים, והוא לא היה לו ילדים, ובצוואה שלו הוא כתב שהוא לא מסכים בשום אופן שיביאו אפילו ברכות, מזונות, עץ אדמה, באזכרות שלו. הוא לא מסכים שהם יהיו. למה? הוא אומר, המטרה של הברכות כדי שיעילו נשמה, שיברכו. הוא אומר, אבל בעמונות, גם את הברכות, אנשים מברכים בחטף פתח. אתה מבין? הוא לא מדבר על סעודה, הוא מדבר אפילו על ברכות, מזונות, עץ אדמה. אומר, אדם שמע איזה שעה דרשות, רעב, יאללה, עכשיו ראה איזה בורקס, ברוך אתה השם, הכניס את הפה שלו, איך הברכה נהיית? 1 למעלה ו70 למטה. אז מה עשינו? הברכה לא כמו שצריך. אז הוא אומר, במקום שיהיה עילוי נשמה, נהיה להפך. אז מה? לכן ותר, ככה קטן. אני זוכר, היינו בשבעה שלו, בשבעת פורת יוסף, היה מלא אנשים, מפוצץ, גדולי עולם, מרן דיבר, הרבה רבנים, לא היה ברכות ולא שום דבר, לא הסכימו, שום אופן. למה? אנשים לא שמים לב איך לברך. תראו כמה זה חמור הדבר הזה. בגמרא אומרת מסכת ברכות,
כתוב להשם הארץ ומלואה. פסוק אחד כתוב, השמיים שמיים להשם והארץ נתן בני אדם. אז תחליט, להשם הארץ או לבני אדם הארץ. פעם אתה אומר להשם הארץ, פעם אתה אומר הארץ נתן לבני אדם. אומרת הגמרא, לא קשה. כאן קודם ברכה, כאן לאחר ברכה. לפני הברכה זה להשם הארץ ומלואה. אחרי שאדם ברך, הארץ נתן לבני אדם. אומרת הגמרא, כל האוכל בלא ברכה, כאילו גוזל לקדוש ברוך הוא ולכנסת ישראל. שנאמר גוזל אביו ואמו ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. בואי, תראו זה מילים קשות. גוזל אביו, מי זה אביו? זה הקדוש ברוך הוא. שנאמר, הלא הוא אביך, קניך. ואמו, זה כנסת ישראל, אל תיטוש תורת אמך. אז גוזל את אביו ואמו ואומר אין פשע, אין כלום, שום דבר, מה אני עושה? זה נקרא חבר לאיש משחית. מי זה איש משחית? אומרת הגמרא, חבר של ירבעם בן נבט, שהשחית את ישראל לאביהם שבשמיים. אוי ואבוי, תראו מה המשילו את האדם שאוכל בלי ברכה, חבר של ירבעם, הוא החברותה של ירבעם בן נבט. עד כדי כך. למה עד כדי כך? אומר רש"י, קודם כל הוא גוזל את הקדוש ברוך הוא. זה מובן, כי הקדוש ברוך הוא אמר, אמרנו מקודם שלא אוכלים לפני שמברכים. בהתחלה זה להשם הארץ, מה אתה גונב? מה אתה לא מברך? תברך, תקבל רשות. לא ביקשת רשות, אתה לא יכול לאכול. זה מובן. אבל מה זה גוזל את עם ישראל? אומר, ברגע שהאדם מברך ברכה, כמו שצריך, ברכה גמונה, נגיד הוא לוקח קולה, נגיד הוא אוהב זירו, נגיד שאוהב זירו, אבל לא יכול מברך על הזירו, ברכה כמו שצריך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אולי יש בזירו הזה איזה נשמה. וככה רבותינו אמרו, שבכל דבר יש מאכלים שיש בהם נשמות. הקדוש ברוך הוא מגלגל את הנשמות האלה שצריך התיקון שלהם, לפעמים בפרי, לפעמים בירק, לפעמים בדג, לפעמים בעוף, בשר, לפעמים גם במים. כל מיני דברים, הקדוש ברוך הוא מגלגל. ברגע שהאדם מברך טוב על תה, על משהו שותה, אז מה נהיה? תיקון, שרבה שחר הכל. אבל לפעמים האדם לא מברך טוב, מסכן, הפרי הזה, הוא ברך של בלם. הנשמה הזאת היא לא נתקנה, עוד פעם, צריכה לבוא בגלגול עוד פעם. מאיפה? מהשמיים לרדת לאיפה? לעץ הזה, עד שיגדל הפרי, ועד שיגיע, וכולי ואולי שיגיע לפה של אדם שמברך. אולי זה יגיע לאיזה פה של איזה אחד מסכן שלא מברך. אולי, אתה יודע מה? יביאו את זה להזכרה. ומסכן הפרי הזה תפוח צועק, בונה שעולם, שיגיע להזכרה של מישהו טוב, שיברכו. מביאים את זה להזכרה, ופתאום באו אנשים מסכנים בלי כיפה, שלא נוהגים לברך, ולקח את הפרי הזה, אכל אותו בלי ברכה. לא מסכן. הנשמה הזאת מגולגלת שמה, נפלה בידיים של האיש הזה, לא חבל. עוד פעם צריך לחזור בגלגול, עוד פעם. כמה מעשיות רבותינו הביאו על כל מיני בעלי חיים, שקדוש ברוך הוא גלגל בהם נשמות. והנשמות האלה, רק אחרי ששחטו את הפר הזה, את העגל הזה כמו שצריך, וחלקו את הבשר לעניים, ובירכו וכו', אז הגיע התיקון שלהם. אם לא חס ושלום, יש סיפור ארוך מעניין מאוד, תקראו בשער האגדה, בחוברת סעודה, מפליא לעשות, על ידי שור אחד, שאיך הגיע התיקון שלו, מי היה, איזה נשמה הייתה מגולגלת בו, בא בלילה נפטר לשוחט, אמר לו מחר, תלך תשחט את השור הזה, נמצא במקום כזה, בצבע כזה, הצביע לו על הכל, מפליא, פלאות רבותיי. וככה עשו עד שברוך השם הגיע התיקון של האדם הזה. שנים היה מסכן מגולגל, שנים, לפעמים 15 שנה, לפעמים 20 שנה, לפעמים יותר, עד שבכלל ירד לגלגול, לקח לו עוד את התהליך בשמיים. אז כמה זה חשוב שאדם מברך. אז לכן, ברגע שאדם מברך טוב, הוא מתקן את העולם. הוא מתקן את העולם ומוריד שפע לעולם. כי כשיש ברכות טובות, אז הפירות באים בייחוד, בכמות טובה. אבל אם האדם לא מברך טוב, או לא מברך בכלל, אז מה מביא? מביא במקום פשע, במקום שפע, עושה פשע בעולם. אז נקרא שהוא גוזל את עם ישראל. הבנת למה הוא גוזל את עם ישראל?
במקום שיהיו לנו אפרסקים משובחים, טעימים, לא כאלה של ספוג, בלי טעם ובלי ריח. במקום שיהיו לנו אפרסמונים ככה גדולים, יפים, מתוקים, אתה מקבל אפרסמונים קטנים כאלה, וחבל, אתה יכול, או אפרסמון כמה עולה קילו? 8 שקל עולה קילו. במקום שיעלה שקל, עולה 8 שקל. אם היה שפע בעולם, אז לא צריך למכור אפרסמונים ב8 שקל. אבל אין שפע, אז אפרסמונים עולים ככה הרבה. זה נקרא שהוא גוזל את עם ישראל. מי גורם שאין שפע? כשאנשים לא מברכים מעונות. לכן רבותינו דימו אותו לרועם בנבט, עד כדי כך. חברו לאיש משחית. למה? מחטיא את הרבים. הוא גם כן גוזל את הרבים. מחטיא את הרבים, גוזל את הרבים מהמעשים הטובים שיכולים לעשות. לכן דימו אותו לרועם בנבט. כמו שרועם בנבט חטא והחטיא את הרבים. ומה הוא גרם בעולם? שלא יהיה שפע. גם זה האדם הזה אומר אין פשע. פשע אותיות שפע. בגלל שהוא לא מברך אין שפע בעולם. תראו מה זה. לכן כמה זה חשוב שאדם משתדל. שומע רפאל, אתה בתור האחראי בבית אבות, המנכ"ל, יש לך השפעה. הם מקבלים את הדברים שלך. הם מקבלים את הדברים שלך, כן? מקבלים את הדברים. תגיד להם בארוחת צהריים, חבר'ה, לברך. אפילו אחד ישמע לך, איזה זכות תהיה לך. בוא, אני יודע, בזכותך. אני אומר, גם לאלה שלא מברכים עדיין. תפני לאלה, או שיש כאלה מברכים, על ברכה האחרונה לא מברכים. פשוט, על המחיה. תגיד להם. משתדלים. תיקח לך ברכונים. תביא ברכונים, תיתן להם שברכו על המחיה, נפשות, תלמד אותם. אין לך זכות גדולה. תדע לך, זה דבר גדול ועצום. שיש אנשים מברכים, הקדוש ברוך הוא מביא שפע לעולם. אם לא, הם חס ושלום גוזלים, הם גזלנים, תסביר להם את זה. בלי ברכה, האדם נקרא גזלן. עד שאדם מברך, הוא מוריד את השפע לעולם, הוא מבקש רשות מהקדוש ברוך הוא. לכן זה חשוב מאוד שאדם ישים לב. יש אפילו דיון בפסקים, מה הדין בעל תשובה? חזר בתשובה. עכשיו ההורים שלו לא חזרו בתשובה. מותר לו להכין אבא שלו תה. אבא שלו לא מברך. הרי אסור, אמרנו מקודם, שאסור לתת אוכל למי שלא מברך. מה יעשה עכשיו? כיבוד אב ואם דאורייתא ודאי, אבל להכשיל את ההורים גם כן אסור. לא בגלל שכיבוד אב ואם דאורייתא, אז מותר לתת לאבא שלו איסור. אבא שלו, זה איסור בטח, לשתות בלי ברכה, זה איסור. אין הבדל אם אבא שלו יגיד לו, קח אותי לים בשבת, הוא לא ישמע לו, נכון? למה התורה אמרה? איש אמו ואביו תיראו, ואת שבת אותי תשמורו, אני השם. מה הקשר אני השם? אומרת הגמרא ביבמות, כולכם חייבים בכבודי. גם אבא שלך ואמא שלך חייבים בכבודי לשמור שבת. אז גם אבא שלך ואמא שלך חייבים לברך על מה שאוכלים. ברגע שאתה נותן להם והם לא מברכים, אתה מכשיל אותם. לפני העיוור נותן מכשול, כותב הריטב"א במסכת עבודה זרה, אפילו שלפני העיוור יש בו כל מיני כללים. למשל, רק אם אין לו אפשרות אחרת להגיע לאיסור, ואם לא אין בזה לפני העיוור, הוא אומר, אבל ודאי שאנחנו מצווים שלא לגרום, אפילו בעקיפין, עבירה לשום אדם. אסור לגרום עבירה אפילו. תגיד, אני לא עובר לפני עיוור, ואתה מסייע, אתה גורם בעקיפין לבן אדם שיעבור עבירה. אז ודאי שזה אסור. אז גם פה אתה הולך נותן כוס תה לאבא שלך, ואבא שלך לא מברך. אז יש בזה שאלה, דנים בזה. כותב הרב אוירבך, כותב שהיום שיש ברוך השם בעלי תשובה, ולומדים בישיבות, לומדים בישיבות, תקשיב, אתה תדבר לבית אבות. קודם כל בזה, אחר כך תדבר. תקשיב עכשיו טוב. כותב הרב אוירבך, ברגע שהאדם הזה לא ייתן לאבא שלו כוס תה, אז נכון. מצד אחד, אם הוא ייתן לאבא שלו כוס תה, הוא יעבור על איסור. איזה איסור? שהוא מכשיל אותו. הוא מכשיל אותו לאכול בלי ברכה. מצד שני, אם אתה לא תיתן לו, אתה גם כן מכשיל אותו. מה תכשיל אותו? תכשיל אותו להתרחק מהתורה. כי ברגע שהוא אומר, תראה, זה הבן הזה חזר בתשובה. הלך ללמוד את זה לרב אלבז באור החיים, ומה הוא עושה? הוא בא לבית שבת, לא מתייחס לאבא שלו. לא מביא תה לאבא שלו. רק הוא מוכן להביא נעלי בית לאבא שלו. אבל תה, הוא לא מביא לאבא שלו. אז מה נהיה? אז נהיה ריחוק מהתורה. הוא אומר, יש פה ממה נפשך
שאתה מכשיל אותו. או אתה מכשיל אותו לאכול בלי ברכה, או אתה מכשיל אותו להתרחק מהתורה. מה יותר גרוע? להכשיל אותו בלי ברכה, או להכשיל אותו להתרחק מהתורה לגמרי? אומר הרב, זה הרע במיעוטו. יפה מאוד. זה נקרא הרע במיעוטו. במה נפשך יש פה משהו רע? או שהוא ייכשל בזה, או שהוא ייכשל בזה. אז הרע במיעוטו, עדיף שייכשל לאכול בלי ברכה, מאשר שייכשל להתרחק לגמרי מהתורה. כי ברגע שאתה כן תיתן לו, אז יש סיכוי יותר רחב, שהוא כן יותר ככה, תייחס יותר, ואז מילא יקבל את הדברים שלך יותר. תגיד לו, בוא תראה מה למדנו בישיבה, בוא תראה איזה סיפור יפה, לפרשת שבוע, איזה משהו, לאט לאט יפתח לו את הלב, בוא איתי לבית הכנסת. אבל אם אתה תרחיק אותו, הוא יתרחק לגמרי. זה הסיבה שכותב הרב אורבך, וככה אין החינם, וככה מסכים מרן גם כן. אם זה במצב כזה, כמו שבעל התשובה אצל ההורים, או הוא כותב למשל מרן, למשל לגבי איש חשוב, לגבי איש חשוב, נגיד שהוא חבר כנסת, נגיד יש אחד קוראים לו סבח, חבר כנסת, זה עדיין לא שמענו, יש חבר כנסת סבח, אבל נגיד, יש, לא שמעתי, כן, תחפש אותו, אתה שומע, אני רק, אין חבר כנסת בוזגלו, ולא סבח, לא תמצא, ולא קצב בהם, לא משנה עכשיו, זה לא העניין שלנו. בקיצור, חבר הכנסת הזה לא דתי, מה מסכן? לא דתי. הוא לא דתי, עכשיו מה הוא בא? הוא בא להתארח אצלך באיזה עניין. ואתה עכשיו תגיד לו, אם אתה לא מברך, לא נותן לך. והרב, הוא אותו דבר, אתה מכשיל אותו בעוון פי כמה יותר חמור. שהוא יתרחק מהתורה לגמרי. אם עד עכשיו היה עוד איזה משהו של זיקה, שהוא עוזר לדת, עכשיו הוא יתרחק לגמרי. לכן העוון פי כמה יותר חמור. זה כל זה רבותיי, על מי מדובר? חבר כנסת, כיוצא בהם. אבל סתם איזה נגר. נגר עכשיו בא אליך לבית. איזה איש חשמל, לא משנה מה. תקן איזה משהו. ואתה מציע לו, הנה הזירו, בכבוד, כבודו, כיפה, תקח תברך שהכל. והוא מתעקש לא לברך. אין פה שום איסור, אומר רבי אורבך. אין פה שום מכשלה. אין פה שום איזה, מה אתה עושה? אתה הפוך, אם תיתן לו, אתה מכשיל אותו. מה אתה מפחד? שהוא יתרחק? הוא לא הכי רחוק. הוא לא קשור. זה לא שיש לך איזה חיוב לתת לו, כמו כיבוד אביהם, ועל ידי זה אתה מרחיק אותו. כמו איזה ראש ממשלה, איזה חבר כנסת, איש חשוב, שעוזר לדת, so אתה מרחיק אותו. זה אדוני, נכון, יש דרך ארץ לתת, אבל כשאני מסביר לו בצורה יפה ונעימה, תברך, והוא לא רוצה לברך, אין שום עניין לתת לו. לכן, כל שכן, בקל וחומר, בין בנו של קל וחומר, בהזכרה, שיש הזכרה. הרי כל בר דעת מבין שהוא בא להזכרה, בשביל מה הוא בא? בשביל חפלה? הוא בא בשביל לעשות עילוי נשמה. מי שבא להזכרה לא בשביל לעשות עילוי נשמה, אז שלא יבוא, לא צריך שיבוא. אבל אם באת, אתה בא בשביל לעשות עילוי נשמה. אם אתה בא ואתה לא רוצה לברך, אז זה ודאי שאתה מכשיל אותו. פה מה תגיד לי? לא נעשה סעודה, שיבואו ונקרב אותה. מה נקרב אותה? מה נקרב אותה? במה נקרב אותה? הסעודה מקרבת אותה? שום דבר, דברים בטלים. לכן רבותיי היקרים, גם בהזכרות, כמו שאמרתי, אין שום היתר בהלכה לעשות הזכרה כשאתה יודע שבאים שם אנשים לא דתיים. כלומר, אנשים שלא מברכים. זה לא משנה אם הוא דתי או לא דתי. הוא לא מברך. אם הוא לא דתי, אבל הוא בא, הוא מכבד, מברך, בסדר, תיתן לו, אבל אדרבה, אולי בזכות זה מצווה גוררת מצווה. אולי בזכות זה גם הוא יברך אחר כך בבית. אבל אם הוא אחד כזה שהוא לא מברך, אז אין שום עניין. לא רק שאין שום עניין, אסור לפי ההלכה רבותיי לתת לו. לכן צריך לשים לב לדברים האלה. ולמד דעת את העם, כי לצערנו הרב רבים נכשלים בדבר הזה, ומצווה לפרסם את זה כמה שיותר. מה רצית? בחתונות, גם כן, אם אדם יכול למעט, מה שאפשר כמובן, למעט ולא להזמין אנשים שלא מברכים, ודאי שככה צריך להיות. בעיה שלפעמים זה לא בשליטתו של האדם, כן? לפעמים זה גם גובל בשלום בית, אחיו של אשתו, אל תזמין את אחיו של אשתך, או מה יהיה? יהיה בלגן, יהיה דם ואש, אז מה אפשר לא להזמין אותם. דברים כאלה, אז מחפשים פתרונות מתחת האדמה, אומרים שאנחנו מפקירים את האוכל, מפקירים. ככה עושים תנאי מראש, שאנחנו מפקירים את האוכל, שמי שאוכל, מה שהוא אוכל זה האוכל שלו.
מפקיר את זה, זה לא שלי. אז במקרה כזה, בסדר, לפחות אני לא עובר איסור. לפחות לא עובר איסור. הבנת? מפקיר את האוכל. מחר יהיה לך ברית, בעזרת השם. אתה מזמין אנשים, תתפלל לקדוש ברוך הוא, שיבואו רק אנשים שמברכים. אבל אם פתאום מה תעשה? איך תדע, פתאום נגיד, אבא שלך יזמין איזה חברים שלו מהעבודה. מכבד את המעמד, והחברים שלו מהעבודה אולי לא מברכים. אז מה יהיה עכשיו רבי דוד? אתה תיכשל? מראש עושים תנאי, אני מפקיר את האוכל. מפקיר את האוכל, כל אחד מה שאוכל זה שלו, זה לא שלי. ועל ידי זה אדם ניצור, שלא יהיה לפחות לפני הימים. אבל אין היתר להזמין אנשים בכוח, בהזכרות ונפקיר את האוכל. זה כשאין ברירה, אז עושים דבר כזה. בהזכרות, אל תעשה סעודה, מי שאוכל לעשות סעודה. חתונה אין ברירה, מה נעשה? נביא ביסקיביטים בחתונה, נביא ברכות, מה נעשה? אין ברירה. אבל בהזכרה, דברים כאלה, ודאי, שאין שום עניין לעשות סעודה, אדרבה, עדיף למעלה. טוב, אנחנו נמשיך בהלכות תפילת שחרית, שהתחלנו אתמול. למדנו שזמן תפילה בנס החמה זה המובחר, אבל אם אדם קשה לו לקום בנס החמה, בפרט שהיום ישנים אנשים מאוחר יותר, כמובן תלוי למה אדם ישן מאוחר. אם אחד אמר לי אתמול, אמרתי לו, למה אתה כל הזמן עייף? הוא אומר, אני ישן באחד בלילה. מי אמר לך לישון באחד בלילה? מה אתה לומד עד אחד בלילה? אתה לומד שם איזה סוגיות הש"ס, הפוסקים. מה נראה? מה הוא לומד באמצע הלילה? לא יודע מה. אומר, לא, אני ככה לא נרדם. לפחות, אחד כזה שיודע שהוא לא נרדם לפני אחד בלילה, יש בזה מעלה מצד אחד, שינצל את עצמו, ינצל את הזמן. מה ינצל? יקח ספרים ויתחיל ללמוד. יקח ספרים ויתחיל ללמוד. או סגולה שהוא ירדם מהר, או שילמד, אם הוא ירני, אז שילמד תורה. שילמד תורה. ייקח חומש, ייקח הלכות, ילמד תורה ארוכה. נראה, גמרת את הסט בהלכה בהגדה כבר? עוד לא סיימת. אז עוד חוברת, לפחות סדר היום, הלכות שבת, הלכות חג בחג, הלכות כשרות. לא, חסר מה ללמוד. הלכות ברית מילה, אתה נשוי? עברת השם מקרוב. אז תלמד הלכות נישואין, אז הוא יתחתן. לומד הלכות נישואין, אדם לומד, מתי לומדים הלכות נישואין? לפני החתונה, אחרי החתונה כבר התחתן, מה נעשה עם זה? לפני החתונה צריך ללמוד, כדי שאדם ידע איך מתחתנים. וגם אחרי יש מה ללמוד, הלכות של הברכות, דברים. חשוב שאדם ידע הלכות. אבל בקיצור, התורה שלנו ארוכה מארץ מידה, לא חסר לאדם מה לעשות בזמן שלו. אז אם אדם באמת לומד עד שעה מאוחרת, בסדר. אז הוא ישן מאוחר, אז הוא קם בשעה 7, עושה לו הנחה. אבל אם אדם לא לומד עד שעה מאוחרת, אז מה יש לעשות? תקום בנץ החמה אדרבה. מצווה מן המובחר, להתפלל בנץ החמה, זה דבר גדול. גמרא כותב בשולחן ערוך מובחר, לא מובחר. אז שיעשה כמיטב יכולתו לעשות את המצווה מן המובחר. עכשיו יש מניין שהוא נקרא סוג ב'. מה זה סוג ב'? אפילו סוג ג' נקרא לו. זה תפילה בעמוד השחר. יש פועלים שמתחילים לעבוד מוקדם. והם אין להם ברירה מסכנים, כמו המנכ"ל של בית אבות. אין להם ברירה, הוא צריך להיות בעבודה בשעה 6:30. אז מה יעשה מסכן? רק העמידה היום בנץ ב6:45. אז מה יעשה הבן ולא יחטא? זה בעיה. אז אני הייתי מציע לו בתור מנכ"ל, שיגיד להם שהוא מגיע לעבודה אחרי תפילת שחרית. יגיד להם, אני מגיע ב7:30 לעבודה, ויתארגנו בינתיים. אבל לפעמים אין ברירה. גם על המנכ"ל, לפעמים יש עוד מנכ"ל, ועוד מנכ"ל, ועוד בוס. אז מה אפשר לעשות? אין לך ברירה היום. מה לעשות? כפרת עוונות. עד שהוא יצא לפנסיה, בינתיים זה המצב. אז מה עושים? פעלים עניין פועלים. עניין פועלים זה בעמוד השחר. אז אם עמוד השחר היום, מתי עמוד השחר היום? 5:20? לפי הלוח אתה... 5:20 זה לפי הלוח של... לא. לפי הלוח של מרן השולחן ערוך. זה הלוח אמיתי, אל תלכו לפי הלוח הזה. לפי הלוח של מרן זה לא 5:20. זה אחרי צריך להיות, לפחות איזה רבע שעה אחרי. בוא נעגיל אותו 5:30. אז אם עמוד השחר ב5:30, אז ממילא הוא יכול להתחיל להתפלל לפני כן את ברכות השחר, ברור שכן. קורבנות, אתמול שאל אותי משגיח כשרות אחד, שהוא עובד לילות. הוא עובד לילות. עובד בלילה. מתחיל לעבוד ב10-11 בלילה עד 5 בבוקר. מתי יגיד ברכות השחר? הוא הולך לישון ב5. הוא לא יכול עדיין להתפלל ב5. אם הוא היה נץ
בחמש, הולך להתפלל, זה הכי טוב. להתפלל, וחזק כבוד, הולך לישון אחר כך. אבל הוא לא יכול, מה יעשה מסכן? צער בעלי חיים, מחכה. תגיד לו, תלמד עד שעה 6:15 על התפילה, סתייר מסכן. אז הוא קם בשעה 9, התפלל בשעה 9. אז אחד כזה, זה ברכות השחר בשעה 9. ברכות השחר עם ברכות התורה. הוא יכול לברך גם בחצות לילה, אבל אין עניין. בבוקר, שיברך שהוא קם, בשעה 9, יברך ברכות השחר, ברכות התורה, יברך כמו שצריך. אבל כמו שאמרתי, מי שפועל ומוכרח לעבוד מוקדם, אז יתפלל את הקורבנות והכל עד עמוד השחר, עד ברוך שאמר, יגיע לעמוד השחר, ואז כשיגיע הזמן של עמוד השחר, התחיל ברוך שאמר וכו', עד שמגיע להשתבח, כבר מגיע הזמן של ציצית ותפילין, ואז ילבש בין השתבח ליוצר יעזור שמה, יברך על הציצית, יברך על התפילין, ואז משם והלאה המשיך קדיש, יוצר אור, זה מעניין של פועלים שאין להם ברירה. עכשיו, יש אנשים שהם היו מעניין של פועלים, עכשיו ברוך השם יצאו לפנסיה. אין שום היתר אחרי שאדם יצא לפנסיה להמשיך בעניין של פועלים. כל עוד שהוא עובד, אז מותר לו, אבל כשהוא לא עובד, אסור, לא רק זה. כל עוד שהוא עובד, אז רק בימים שהוא עובד. אם למשל בימי שישי הוא לא עובד, אסור לו להתפעל עניין של פועלים ביום שישי. חול המועד הוא לא עובד, אסור לו בחול המועד להתפעל עניין פועלים. כי עניין פועלים זה דעבד. תשמעו לשון הרמב"ם, כותב הרמב"ם, מי שהקדים והתפלל קודם הנץ החמה, בעמוד השחר, והתפלל שלא בשעת הדחק. לא, הוא לא פועל, לא כלום. האם יצא את החובתו או לא? שאלו את הרמב"ם. והשיב, מי שמתפלל קודם נץ החמה ללא צורך, חוטאו, תשמעו לשון הרמב"ם, חוטאו, להיותו פורע חובו, בעין שעדיין לא התחייב. אם לא שנאנס בחושבו שכבר הגיע העת. יתבלבל בשעון, משהו אחר. אבל אם הוא לא יאונס, לא כלום, הוא אין לו צורך. הוא לא יוצא לדרך ולא פועל ולא כלום, אומר הרמב"ם הוא נקרא חוטא. אז ודאי שגם האיש הזה, שהוא עושה מניין של פועלים, הוא הולך להתפעל איתם כשהוא לא צריך, הוא נקרא חוטא. צריך אדם לשים לב. וצריך להדגיש את זה ולדבר על זה, כי לצערנו הרב יש בתי כנסת, שהיו רגילים בעבר להתפעל פועלים, ועכשיו רובם נהיו זקנים, הם עדיין ממשיכים עניין של פועלים, כאילו לא קרה כלום. הוא אומר לך מה, אני צריך להשלים להם עניין. גם להשלים עניין, בשביל להשלים עניין, אסור עדיין להתפעל בעמוד השחר. גם כשאדם, אתה צדיק, אתה רוצה להשלים עניין, אין בעיה. תבוא, תקרא בינתיים תהילים, תקרא בינתיים דברי תורה, שישב במקום, תשלים להם עניין, עד שהגיע הזמן של התפילה שלך בנץ החמה. תזכה אותם, למה לא? זה אשריך אשר כך. אבל בלי שום סיבה, להתפלל איתם כדי להשלים עניין, זה אסור. פעם ראיתי איזה אחד, צעיר בימים, לא עובד. אמרתי לו, לא אמרתי להתפלל עניין של פועלים. הוא אומר, אני החזן שלהם. אמרתי לו, אז מה אם אתה החזן שלהם? אבל אסור להתפלל עניין של פועלים. הוא אומר לי, שצורך פרנסה מותר. הם פועלים, הם פוחדים לפרנסה. ואני גם צריך פרנסה, אני החזן שלהם, משלמים לי כסף. שמה, זה תירוצים של יצר הרע. אתה מבין? מתאר את השרץ בכופנום טעמים. איסור לפי ההלכה להתפלל בעמוד השחר, בגלל שמשלמים לו כסף כי הוא החזן שלהם, ומזה צורך פרנסה. חס ושלום, דבר כסף. מי דבר על דבר כסף? פשוט שברור שזה אסור. לכן אין ספק, צריך אדם לשים לב רבותיי. לא יצא את החובה, אמרתי, זה רק דעבד למי שמוכרח, אבל מי שלא מוכרח, עושה דבר כזה, אומר הרמב"ם הוא נקרא חוטא. ודאי שהוא עושה שלא כהוגן, פשוט. לכן צריך לדעת, אפילו שזה מניין, אפילו יותר מזה. מה הדין? אדם יש לו גר באיזה מושב. יש שם שחרית רק בשעה 6. שעה 6 כל יום, לא אכפת להם, נץ, לא נץ, לא אכפת להם כלום. אם מתחילים ב6 הודו, 6 ו-20, 25, הם מתחילים עמידה, 20 דקות לפני הנץ. זה נקרא מניין פועלים. וזה המניין שיש. מה יעשה האדם הזה עכשיו? אם לא יתפעל איתם בפועלים, הוא יצטרך להתפעל אחר כך יחיד. מה עדיף? יחיד? יפה מאוד. עדיף להתפעל יחיד, להשתדל בנץ החמה, שזה מעלה גדולה, להתפעל יחיד בנץ החמה, ולא מניין פועלים בציבור. למה? יש לנו כלל. כשיש תפילה דעבד, תפילה לכתחילה, אז ודאי שהתפילה לכתחילה היא מה שצריך.
אבל מה הדין שיש תפילה לכתחילה ביחיד? בתפילה דעבד בציבור. מה הדין? אומר הרב, עדיף תפילה לכתחילה ביחיד מאשר תפילה דעבד בציבור. למה? כי תפילה של ציבור, צריך להבין שזה נכון שזה מעלה גדולה וחשוב מאוד וככה צריך, וכותב מרן בשולחן ערוך שיתפעל תמיד בציבור וכולי וכולי, אלא כן נאנס. אבל אי אפשר לקרוא לזה עדיין בגדר חובה גמורה. לעומת הזמן של התפילה זה חובה גמורה. הזמן של התפילה, החובה של הזמן מנצח עם ועד. לפני כן זה לא הגיע הזמן. ואילו תפילה של ציבור זה מעלה חשובה מאוד מאוד. אפילו צריך ללכת 4 מילים. 4 מיל זה 72 דקות של תפילה בציבור. יש כל מיני מעלות, אין בעיה. אבל לקרוא לזה בגדר חובה בהלכה, אי אפשר לקרוא לזה. לכן צריך לשים לב, אם יש לאדם אפשרות או יחיד בנץ, או אפילו יחיד אחרי הנץ, יש לו מניין ב6 או ב7, ואין לו מניין ב7, יש רק בודדים, נסעו לטיול. מה יעשה? יתפעל ב7, אפילו יתפעל ב7 ביחיד, ולא יתפעל בציבור בעמוד השחר. למה זה נקרא תפילה דעבד? תפילה של דעבד שלא עושים בה לכתחילה. עכשיו יש דוגמה כיוצא בזה. מה הדין? אדם בא להתפעל במניין. פתאום היה צריך שירותים. מה יעשה מסכים? פתאום. לכתחילה הכין את עצמו בראש, הכין את עצמו, לא יודע מה, פתאום. מה יעשה עכשיו? יש לו 2 אפשרויות. או שהוא יתאפק ויתפעל עם הציבור, אז הוא ירוויח תפילה בציבור. אבל אם הוא ילך לשירותים, אז הוא יפסיד תפילה בציבור. אחר כך לא יהיה לו מניין. יש לו מניין, נגיד, בשעה 4 מנחה. אם הוא לא ילך לשירותים עכשיו, ויתפעל איתם, אז יתפעל בציבור. אם הוא ילך לשירותים, לא יהיה לו מניין אחר כך. מה עדיף? ילך לשירותים, ולא יהיה לו מניין אחר כך שלא יהיה לו. למה? אדם שהוא צריך לשירותים, אתה שומע יסף? אדם שצריך לשירותים, והוא לא הולך לשירותים, מה הדין של התפילה שלו? תלוי. אם הוא צריך דחוף מאוד לשירותים, באופן שהוא לא יכול להתאפק 72 דקות, הוא צריך דחוף לשירותים, הוא לא יכול להתאפק. אם הוא יתפעל עכשיו, זה תפילת תועבה. הווה אומר, הוא גם לא יצא ידי חובת תפילה. אז זה ברור שילך לשירותים ולא יתפעל עם הציבור. זה ברור, כי גם אם הוא יתפעל, לא יצא ידי חובה. הוא צריך להתפעל שוב. אז זה פשיטה. אני מדבר באופן שהוא יכול להתאפק. יש לו אפשרות להתאפק 72 דקות. הוא יכול להתאפק. אבל כיוון שהוא מרגיש שהוא צריך לשירותים, אז התפילה שלו היא תפילה דעבד. אם אדם היה צריך לשירותים, והוא יכול להתאפק 72 דקות, אסור לו להתפעל ככה. ואם הוא יתפלל, הוא יצא ידי חובה דעבד. זה לא לכתחילה רק דעבד. אז יש לו פה אפשרות. או שהוא יתפעל עם הציבור תפילה דעבד, כי הוא יכול להחזיק מעמד 72 דקות. אז הוא אומר, אחרי התפילה הוא הולך לשירותים. או שהוא יתפלל, ילך לשירותים, ויתפעל אחר כך לבד, כשהגוף שלו נקי. מה עדיף? תפילה לכתחילה ביחיד, עדיפה מאשר תפילה בציבור דעבד. כמו שאמרנו מקודם. כמו התפילה של פועלים זה דעבד. אפילו בציבור, לא, אז מה תתפעל? איך תחכה. שעה 7, בנץ, תתפלל ביחיד. זה מעלה יותר גדולה. למה זה לכתחילה? אז אותו דבר גם במקרה הזה. שבא לפניך עכשיו צורך לשירותים, ויכול להתאפק 72 דקות, אבל הוא מתפלל, הוא מרגיש שהוא צריך לשירותים. יש אחד, הוא מרגיש שהוא צריך לשירותים. אז מה עשה? זה בכוח הלך לשירותים? הוא לא מרגיש. אז זה אין בעיה. אבל אחד שהוא מרגיש את הצורך לשירותים. מרגיש את הצורך לשירותים, והוא אלא מה? הוא יכול להחזיק מעמד. אם הוא היה עכשיו באוטובוס, אז מה היה עושה? תאפק. הוא יכול להחזיק מעמד. אז כיוון שהוא יכול להחזיק מעמד, אם הוא יתפלל, זה תפילה דעבד. אבל כשיש לפניו את האפשרות, או תפילה בציבור, או ללכת לשירותים, ילך לשירותים קודם. ילך לשירותים, ואחר כך יתפלל, אין לו מניין. אז פתור, מה יעשה מסכים? אין לו מניין. יתפלל תפילה לכתחילה ביחיד, ולא דעבד בציבור. רגע, קריאת שמע. מה קריאת שמע? שאל אותי מבחור, יכול לקרוא בדיוק בנצח אמר או שלפני? בוודאי שכן, בטח, אדם שהוא
קם מוקדם, להתפעל נגיד בשעה 7. וזה העניין שלו הקבוע. הוא נגיד, לפני כן הוא מתארגן, עושה משהו. לא, אפשר להמשיך בבוקר לפעול שתחזרו את הפעילות שלו. נקרא בנץ החמה, למה בשש? בנץ החמה, כן. בנץ החמה. לפני זה לא, נכון? לא, מה פתאום לפני? בנץ החמה יקרא, זה הזמן. בנץ החמה, כן. אם אפשר להתפלל במניין פועלים ולחזור לעמידה. מה זה לחזור למניין? לא, אני מתפלל איתה לא לעשות עמידה אחר כך. לא, זה לא נקרא להתפלל איתם. תפילה זה עמידה, זה העיקר. מה שיוצא רוב כולנו אומרים לפני נץ החמה. העמידה זה העיקר. אז אם העמידה הוא לא עושה איתם, אז זה לא נקרא שהוא מתפלל פועלים. אם אחד מעריך הרבה בעמידה, בתפילה, אז הוא מתחיל עם הפועלים לאט לאט, אבל עד שהוא מגיע לעמידה, מגיע נץ החמה. זה לא נקרא שהוא מתפלל פועלים. בסך הכל נמצא איתם, הוא לא מתפלל איתם. כן. אדם שמגיד יום מתפלל בנץ. עכשיו, נהיה לו סיטואציה שאין עניין. אז למדנו אתמול, משה, היחיד עדיף מאשר... למדנו אתמול את ההלכה הזאת, אתמול למדנו שעדיף להתפלל בציבור. למה? כי עם כל הכבוד לתפילה בנץ, זה לא דומה למקרה שלנו. במקרה שלנו אנחנו דיברנו שיש או תפילה בדעבד בציבור, או לכתחילה ביחיד. מי שלא מתפלל בנץ זה נקרא דעבד, אלה שבאים למניין בשעה 7, בשעה 8, זה לא נקרא דעבד, זה לכתחילה. לכן, אם יש לו אפשרות עכשיו, או שהוא רגיל כל יום בנץ החמה, עכשיו הוא הלך לאיזה צימר, בצימר הזה אין תפילות בנץ החמה, שם מתכנסים החברים בשעה 7 בבוקר מתפעלים. אז יש לו אפשרות או ב7 בבוקר בציבור, או בנץ החמה ביחיד. עדיף שיתפלל ב7 בבוקר בציבור. למה? כי תפילה ב7 זה לא דעבד. אם זה היה תפילה דעבד, אז אתה צודק. אז יתפלל ביחיד בנץ החמה שזה לכתחילה, ולא בציבור דעבד. אבל ההלכה לא ככה, מרן פסק שזה רק נמצא מן המובחר. אז לכן תפילה ב7 היא לכתחילה. כיוון שהיא לכתחילה, עדיף להתפלל בציבור לכתחילה מאשר מעלה של נץ החמה ביחיד. אלא אם כן אומר הרב, אם הוא בדרגה כזאת שהוא יודע שהוא כל כך יכוון, אז יש בזה, יש אומרים שבזה באמת ינחם. אם הוא כל כך, כל השנים שלו מתפעל ביחיד, וסליחה בציבור, בנץ, אז אפשר להקל לו. לא, הוא רגיל. אמרתי, הוא רגיל. להתפעל עכשיו. דיברתי על רגיל. 8 אנשים, הוא יחכה ל7 להתפעל או שכבר? כן, יחכה לשעה 7, כי תפילה בציבור. תפילה בציבור עדיפה. אלא אם כן, הוא מכוון כל התפילה, וכמעט אין מציאות היום כזאת. זה כבר הזמנו אתמול. אין כמעט מציאות היום שאדם מכוון כל התפילה. האוהל, אתה מכוון כל התפילה? אתה מכוון, כן? באשריך. אז כל התפילה, השם סבתי תפתח עד צורי וגואלי, זה לא מצוי דבר כזה. נמצא שאדם מפסיד את המעלה של התפילה האמיתית, שמלכתחילה צריכה להיות בציבור. כן. בטח, מה זה שירותים? לפעמים יש אדם תקוע בשירותים 10 דקות, וכבר התחילו עמידה. מה זה עמידה? יש אנשים, פה ברוך השם מתפעלים עמידה 7 דקות, 7.5 דקות. יש מקומות, 4 דקות כבר סיים את העמידה. מה יעשה? ועד שילך לשירותים, ועד שיצא, אז הוא יכול להפסיד את התפילה בציבור. טוב. תפילת העמידה נקראת תפילת 18. השם 18 ברכות שיש בה. יש עוד דבר, רגע צריך לשים לב. אם אדם לא הספיק את התפילה של שעה 7, שעה 8, ועבר זמן תפילה, כלומר עבר 4 שעות, אז יכול להתפלל, צריך להתפלל עד חצות היום. נגיד דוגמה למשל, אדם לא הרגיש טוב. היה מסכן, חום, ובלגן, לא יכול להתפלל. התעורר הלך לישון, קם בשעה 10:30. עכשיו קצת קיבל יישוב הדעת, ויכול להתפלל. מה יעשה עכשיו? התפלל עכשיו, ב10:30. עד חצות יש לו זמן. היום חצות בערך 11:45. התפלל ב10:30, הניח תפילין, דקות השחר, ברוך שאמר, השתבח בשם מלכות. רק לרקוד קריאת שמע, זה בלי שיעור מלכות. יוצר אור, אהבת העולם, גאל ישראל, זה בלי שיעור מלכות. למה? כי זה ברכות קריאת שמע. החיים קראו שברכות קריאת שמע זה עד 4 שעות. אבל מה שאין כן, שאר התפילה, זה לא קשור, זה עד חצות. אחר כך החכמים, היו עד חצות. לכן, ברוך שאמר והשתבח, זה לא קשור לקריאת שמע. מה זה ברוך שאמר והשתבח? זה פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה זה הכנה לתפילה. אז לכן עד שעת חצות,
אומר ברוך שאמר והשתבח בשור מלכות. רק יוצר אור, אהבת עולם וגאל ישראל, זה בלי שור מלכות. כן? צריך לשים לב, כי יש כאלה טעו ודימו את זה גם כן, אתה ברוך שאמר והשתבח ליוצר אור, זה לא נכון. יוצר אור, אסור לברך אחרי 4 שעות, ואילו ברכת ברוך שאמר והשתבח, מברכים עד חצות היום. צריך לשים לב, לפי זה יש 4 זמנים של תפילה. יש מניין פועלים, שזה עד שזה אחרי עמוד השחר, ויש תפילה בנץ החמה, ויש אחרי הנץ, ויש אחרי 4 שעות. הכי משובח זה נץ החמה. אחר כך, גם לכתחילה זה תפילה אחרי הנץ החמה עד 4 שעות. רק פה, זרזים מקדים, כל אחד לפי הזמן שלו. יש אחד הזרזים שלו ב7, יש אחד 7:30, יש אחד ב8. אחר כך יש את הסוג ד', שזה אחרי ברכות השחר, אחרי ברכות קריאת שמע, כאילו אחרי 4 שעות, ויש גם כן תפילה דעמת של פועלים. הגדרה של תפילה בציבור, אם בן אדם מתפלל נניח במניין מסוים, וההתחלה שלו לא הייתה איתה מהשם שפתיים תשתח, כמה דקות אחרות, בגלל שהוא קצת מתעכב בקריאה. זה גם נקרא תפילה בציבור, כל עוד שהחזן, שהציבור מתפללים, זה נקרא תפילה בציבור. אבל אם כל הציבור גמרו את העמידה, אז זה לא נקרא תפילה בציבור, אלא אם כן יחכה לחזרה. אבל כל עוד שהציבור מתפללים, זה נקרא תפילה בציבור, או בחזרה גם כן זה נקרא תפילה בציבור. אפילו הוא יחר את החזרה. הוא בא למשל, נגיד, באמצע החזרה. מה יעשה עכשיו? אז נראה בהמשך, זה תלוי בכמה זמנים, מתי הוא הגיע בדיוק, אבל נגיד שהוא הגיע בתחונן למשל. אז עד שהחזן יסיים, גם הוא פחות או יותר לסיים, אז זה אין בעיה, זה נקרא תפילה בציבור. אבל אם הוא הגיע לקראת סוף החזרה, פה כבר זה תלוי. אם הוא יפסיד קדיש או לא יפסיד קדיש, זה נדבר אחר כך בידיו שמאחר לתפילה. תפילת העמידה נקראת תפילת 18. למה קוראים לה 18? אפילו ששמע 19 ברכות. כי מעיקרה, הכנסת הגדולה, הרמב"ם כותב, שבזמן בית ראשון לא היו מתפללים. היו רק מכירים קורבנות. אז מה הייתה התפילה? הרי התפילה היא דאורייתא. מאיפה למדנו תפילה דאורייתא? לאהבה את השם אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם. ועבדתם את השם אלוהיכם וברך את לחמך ואת מימיך. כאן למדו רבותינו, איזו עבודה שהיא בלב, זו תפילה. כאן למדנו שתפילה היא מצוות עשה דאורייתא. דאורייתא. אז לכן, אם אדם, התורה לא צריך 3 תפילות ביום. התורה מספיק תפילה 1 ביום. חכמים באו ואמרו, תעשה 3 תפילות. אברהם תיקן שחרית, יצחק מנחה, יעקב ערבית. זה תקנה דרבנן. אבל מהתורה, תפילה 1 ביום. לכן, כותב הרמב"ם שגם נשים חייבות בתפילה. למה? אם זה שחרית, מנחה ערבית, יש לזה זמנים. זה נקרא זמן גרמה, ומזמן גרמה נשים פטורות. לכן הרמב"ן כותב שבאמת נשים לכאורה צריכות להיות פטורות בתפילה. כי לפי הרמב"ן, משה בן נחמן הוא אומר שתפילה זה דרבנן. כמו שהתפילה היא דרבנן, וחכמים נתנו זמנים, שחרית עד חצות, מנחה עד השקיעה, ערבית עד עבוד השחר. אז לכן נשים פטורות בתפילה. אלא מה? כיוון שתפילה רחמנין הוא, תפילה זה בקשת רחמים, אז גם נשים צריכות לבקש רחמים. לכן נשים מתפללות לפי הרמב"ן, נשים חייבות להתפלל מצד שזה רחמים. מרן לא פסק ככה. מרן פסק כמו הרמב"ם, שתפילה זה דאורייתא. אם זה דאורייתא, אז נשים חייבות מהתורה להתפלל תפילה 1 ביום. ככה מנהג לספרדים, שכל אישה חייבת להתפלל תפילה 1 ביום. אריאל, לימדת את זה את האחיות שלך? חייבת תפילה 1 ביום, וככה צריך. אלירן, לימדת בבית? תלמד. יכול לשאול שאלה? כן, בכבוד. איזה תפילה הם חייבים? נשים חייבות תפילה 1 ביום, מה שמתחשק להם. איש אחד מתאים לשחרית. היא לא עובדת, אז זה הכי טוב, להתחיל את הבוקר ורוחניות, זה הכי טוב. אבל לא כולם מתאים להם, שילדים קטנים, צריכה לטפל בהם, לשלוח אותם. זה לא מסתדר שחרית. בית מנחה, יש אחד, ערבית, לא משנה מה. אבל תחילה תשתדל שתהיה לה תפילה אחת קבועה. או שחרית או מנחה, לא תשלבלת. פעם שחרית, פעם מנחה, פעם ערבית, זה לא טוב. עדיף תפילה אחת קבועה. תפילה אחת קבועה. למה? שאדם, כל הקובע מקום בתפילתו, לא יברם בעזרו. למה? כשאדם קובע מקום, אז זה נותן לו יישוב התלעת. הוא יושב פה קבוע, הראש שלו הוא מסודר יותר. פעם הוא יושב פה, פעם הוא יושב שם, פעם הוא יושב זה, מבלבל את המוח.
כל פעם הוא מסתכל על החנות האחרים, זה מבלבל לו את המוח. זה הסיבה, פשט. כל הקורא המקום לתפילתו, כדי שיהיה מרוכז בתפילה. לכן כותב מרן, אפילו לא רק יקבע מקום באיזה בית הכנסת יתפלל, אלא אפילו בכיסא בבית הכנסת יקבע לו מקום. ואתה פינטו, לא פעם ישב פה, פעם ישב שם. יקבע לו מקום קבוע. ודאי לכתחילה, ודאי. לא בדיוק. דעבד, אצל דעבד גם להתפעל ברחוב. מה? דעבד. אנחנו חיים דעבד? אתה אוכל דעבד? אתה לא נראה אחד שאוכל דעבד. אז התפילות גם לא צריכות דעבד, לכתחילה. לכן, גם כן שאישה מסודרת, יש לה תמיד קבוע שחרית, קבוע מנחה, זו תפילה הרבה יותר ביישוב הדעת. אם לא, אז סתם, אם בתחילת היום, יש לי זמן להתפלל, לא יתפלל אחר כך, יתפלל אחר כך. גם אחר כך לפעמים זה נשכח. לכן צריך לשים לב, כן. הרב, נשים חייבות רק תפילת 18 או כל התפילה? נשים חייבות רק בתפילת 18, זהו. ברכות השחר ב-18, זהו. אפילו קריאת שמע נשים פטורות. רק כתוב מרן בשולחן ערוך טוב שיקראו קריאת שמע פסוק ראשון, לקבל עליהם עול מלכות שמיים. טוב, למה לא? חשוב מאוד. אישה באה לשמוע שופר, אז שופר זה נחמד מאוד. ואילו קריאת שמע זה כל יום דאורייתא, לא חבל להפסיד. לכן חשוב מאוד שאדם ירגיל את בני ביתו לקרוא קריאת שמע כל יום, שחרית וערבית. בלאו הכי אישה קוראת ברכות השחר, חייבת ברכות השחר. אז אחרי זה תקרא קריאת שמע. כמה אתה לוקח קריאת שמע? 2 דקות. תקרא קריאת שמע. זה חשוב, מקיים מצוות דאורייתא. אם קשה לה, לפחות פסוק ראשון. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ברוך שם. זה כן. אבל... במצב שלהם, אתה לא יכול להתפלל באותו מקום שאתה נמצא. למה אתה צריך לתפוס מרחק, וזה להתפלל במקום שלך, איפה תתפלל? אנחנו מדברים על הימים כתקנם, וגם ימים כמו היום בעוונות הרבים, אדם ישים לב, בסדר, תופס מרחק, והוא תופס מרחק במקום שלו הקבוע. יבוא בזמן, אני אגיד לך, כשאדם בא בזמן, אין לו בעיה בדברים האלה. זה כשאדם מאחר, אתה צודק. אז באים כבר אנשים תופסים לו את המקום, מה יעשה? אבל אם אדם בא בזמן, אז הכל בסדר. גם עוד דבר, חשוב, אדם נגיד קבע לו מקום לתפילה. עכשיו הוא בא בזמן, הכל בסדר. אבל בא מישהו תפס לו איזה אורח או משהו כזה. עכשיו לא במקום. יש אנשים חושבים, אסור להגיד לאורח, מחילה, אני אשב פה, אולי כבודו איזו כיסא אחד, 2 כיסאות לפה. אסור להגיד לו כלום. למה? אולי הוא ייפגע. למה שיפגע רבותיי? אם אני מסביר לאדם בצורה יפה, תשמע חביבי תראה, כולו קורע מקום לתפילתו, ולא יברא באזור, אני רגיל לשבת פה, אם אני אשמח אם כבודו יושב פה לידי, אני אשמח. מה יש בזה? ואם האורח כזה נפגע גם מזה, אז מסכן שיקח פנדל. מה נעשה לו? זה לא מתורבת. זה לא אדם נורמלי רבותיי, אדם נורמלי, מותר לדבר איתו. אם האדם הזה כזה לא נורמלי, טוב, אם אני יודע מראש שהוא לא נורמלי, אז אני אסתום את הפה, אני אלך במקום אחר. זה לא נכון, זה טעות, זה גאווה עצמית, שהאדם, שנייה חתן להסביר, שהאדם לא מוכן לזוז טיפה. ישבתי פה, החלטתי שזה פה. אדוני, אתה סך הכל אורח. יש פה אדם כבר 10 שנים יושב בכיסא הזה מתפלל, זה היישוב הדעת שלו, זה התפילה שלו, בפרט זה לא איזה מנחה שרבע שעה אחרי הביתה. זה שחרית של שבת, כמו למשל דוגמה דניאל. הוא 30 שנה דניאל, המקום שלו קבוע פה, בנצח חמה, הוא בא. תאר לך עכשיו בא מישהו, יש לו המקום. זה מבלבל את כל המוח של התפילה, הוא רגיל לסגנון מסוים, לכיסא שלו, למקום שלו, משהו רגיל ככה קבוע. אתה תבוא תשב לו במקום, הוא יצטרך מסכן לחפש. עכשיו הוא גם לא רוצה לתפוס לאחרים, יש לו דרך ארץ. לחפש איזה מקום פנוי. כל התפילה שלו מתבלת לו את המוח. בשביל מה? בשביל שלא להגיד לו איזה מילה אחת לאורח, מחילה. בשביל זה יש אורחים, יש להם דרך ארץ. כשהם באים, הם שואלים, איפה אפשר לשבת? זה טוב שהם שואלים, למה? כי יש אנשים שיש להם מקום קבוע ולא רוצים שישבו להם במקום. לא בשביל שהוא לא רוצה, כי תפסו לו את הכיסא, כמו איזה עת קטן. כי זה ההלכה, בשביל זה יש הלכה, שכל לא קובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו, זה המקום, זה המעלה, זה היישוב הדעת שלו בתפילה. אז זהו, אז אם האדם הזה אני יודע מראש שהוא בעייתי, אז אני אשתוק, לא אדבר איתו, כפרת עבוד, מה יעשה? אבל אם אני לא יודע, אז לא צריך לחזוקי איסורה, לא מחזקינן, לא צריך לחשוב לחשוד באנשים בכוח שהם טמבל. במיוחד הרב, במיוחד שהוא פעם בי אתה רואה אותו. אז אם אתה תגיד לו את הדבר הזה, פעם בי גם בחיים לא תראה אותו. אני אומר לך שהיה... בסדר. אני לא מפחד מהאנשים האלה. אלה לא כל כך... אלה לא קשור לקרב אותו. איזה אורח ירא שמיים דתי. מה אני דיברתי על זה אחד? ירא שמיים, יהודי אורח, שבא מנתיבות עכשיו שבת.
מה עכשיו? אני אזוז כיסא. עכשיו גם בערב כיפור, תאמין ליהודי הזה, בני תיתן בכיסא הזה או כיסא אחר, הוא יבוא רק בכיפור הבא. לא בגלל שאמרת לו לזוז, הוא לא יבוא במשך השנה. אז לכן, אין צורך רבותיי יותר מדי לחפור. יש אחד קנה כיסא פעם באיזה בית הכנסת, ובא מישהו ישב במקום. אדוני, אני קניתי כיסא במיוחד, שילם 300 שקל, קרוב לחזן, כדי להיות מרוכז בתפילה. להיות כל כולו בתפילה, תבוא איזה אורח מהוללולו שבא פעם בשנה וישב לו במקום. מה זה חרץ? זה נורמלי? אדוני, מכרו כיסאות, בשביל מה מוכרים כיסאות? בשביל שלא יהיה בעיות אחר כך ופטפוטים והפרעות, אז מוכרים כיסאות. אם יש לו שם על הכיסא, אין בעיה, אבל בלי שם זה בעיה. בסדר, אם לא שם שם, בדרך כלל שמים שמוכר קונה שם. אין בעיה. כן, לא צריך להיות כזה... כן. אם השם הוא לא כל כך דתי, ואם תגיד לו, הוא יותר רב בבית הכנסת. טוב, הנה חינמי. אז במקרה כזה, ודאי שעדיף סייג לחוכמה, שתיקה. במקרה כזה עדיף שישתוק ולהגיד כלום. אבל אם אני לא יודע דבר כזה, אני לא עכשיו אמור לחשוב כל מיני מחשבות כאלה. אז אתה בצורה יפה, מסבירים לו בצורה יפה, בצורה עדינה, והכל בסדר. טוב, אז אמרנו שתפילת 18, חז"ל הקדושים תקנו, הכנסת הגדולה תקנו את זה, אחרי חורבן בית ראשון. כל עוד בית ראשון, לא היה נוסחאות של תפילה כמו של היום. היו מתפעלים כל אחד בנוסח שלו. איך הם מתפעלים? הגמרא אומרת, למדנו ממשה רבנו סדר תפילה, ויתחנן אל השם בעת ההיא. מה אמר משה רבנו? אתה חילוט להראות את עבדך, את גודלך, את ידך החזקה. אשר מי יהיה בשמיים ובארץ, קודם כל משבח את הקדוש ברוך הוא. אחר כך הוא אומר, ברנה בארץ הארץ הטובה. אז קודם כל, לפני שאתה מבקש, שבח את הקדוש ברוך הוא. לכן חז"ל תקנו לנו 3 ברכות ראשונות, 7. ברכות אמצעיות זה בקשות. תחונן, תפאנו, שיבנו, הכל זה בקשות. אחר כך בסוף זה תפילות, ברכות, בעיקר של הודעה לקדוש ברוך הוא. אחרי שאדם ביקש מהמלך, והמלך מאשר לו, הוא אומר תודה רבה. אז תודה רבה, זה הברכות האחרונות. אחרי אנחנו אומרים שבח, בקשה והודעה. אז קודם שתקנו חכמים תפילה, כל אחד נתפעל בנוסח שלו. וזה למדנו. מה הדין? אדם שיש לו אישה שהיא עדיין לא זכתה להתפעל תפילת 18. או שיש לו בנות שצריכות לחזור בתשובה. או שאימא שלו, אתה שומע פינטו, יש לו אימא, עדיין לא מתפעלת. מה יעשה עכשיו? תגיד לה, תעשה 18? היא לא תעשה 18. מה עושים? תגיד לה, תעשי שבח, בקשה והודעה. תגיד לה, תשבחי את הקדוש ברוך הוא. מה שהיא רוצה תשבח. את רוצה תגידי, האל הגדול, הגיבור והנורא. תגידי, השתבח שמך בעולם, איזה שמיים, איזה פרחים, איזה שושנים, בראת. תשבח לקדוש ברוך הוא. אחרי זה תבקשי מהקדוש ברוך הוא. בואו נשמע הלוואי שיהיה לי בנים צדיקים, תלמידי חכמים, שיהיה לנו פרנסה, שלום בית, תבקש. ואחרי זה, תודה רבה. טוב, תודה רבה לקדוש ברוך הוא. כמה זה לוקח? חצי דקה? יופי. הנה הרוויחה מצוות עשה של תורה, של תפילה. שאנחנו היינו מסתובבים בבחירות לפני 20 שנה, 30 שנה. היינו הולכים לבתים, בירושלים, בכל מיני מקומות, להשפיע, שיבחרו ש"ס. עומד בחירות ניסים, שרחם עלינו. אם כן מה? היינו הולכים, עכשיו לא מדברים איתם רק על זה, על חינוך ילדים, על תורה. אז אני זוכר פעם שאלו אותנו, אישה צריכה להתפלל, לא צריכה להתפלל. אתה רואה איזה אחד, מה תתפלל? עכשיו היא יודעת ב-18, היא לא מבינה מסכנה עכשיו ב-18. אז אמרנו לה לפחות תעשי שבח, בקשה והודעה. כך כותבים האחרונים, יש, מגן אברהם כותב, האם אישה מותר לאכול לפני התפילה או לא? מותר. לפי הרמב"ם, זה פשוט שמותר, למה? הרמב"ם אומר שתפילה אחת ביום זה חובה. אז מי אמר שתתפעל שחרית? תתפעל מנחה. אם איש חייב בתפילה שחרית, אסור לו לאכול לפני התפילה. אבל אישה לא חייבת בשחרית. ומה יש בזה? יכולה לאכול. אבל הבעיה לפי הרמב"ן, שאישה חייבת בשחרית, אז איך היא תאכל לפני שחרית? אותי השלחת אחרי גביך, אחרי שהתגאה זה, מילת הבטן שלו ברוגע לך, אפשר בא להתפלל, ככה מתפעלים. זה לא צורה של תפילה. אז לכן מה צריך לעשות? להתפלל, אחר כך לאכול. אבל מה לעשות? שהרבה נשים, קשה להם. יש אישה מתפעלת ב-10 בבוקר. אחרי ששלחה את כל הילדים לבית ספר, ואז היא נרגעה, הולכת, אוכלת משהו, אחר כך רוצה להתפלל. האם מותר או לא? אז אומר,
מכיוון שהיא אומרת ברכות השחר. ברכות השחר זה כבר יצאת את חובת תפילה. למה אין בזה שבח? בבקשה לקדוש ברוך הוא, שבח, שבחים את הקדוש ברוך הוא, כל מיני שבחים יש שם. מתיר אסורים, זוקף כפופים, מה זה לא שבח? זה שבח. מבקשים בקדוש ברוך הוא בקשות, תגילני מתורתך, תדבקני מצוותיך. זה. אז לכן, יש נשים שסומכות על זה, ויכולות לאכול לפני התפילה. בסדר, הנה חילה מהם. בפרט כל שכן, לנו הספרדים בכלל אין בעיה, אמרתי. כיוון שלנו הספרדים, אישה לא חייבת בתפילה ממש. חייבת בתפילה אחת, היא לא חייבת בשחרית. אז יכולה להתפעל מנחה. לכן גם אם היא קיבלה על עצמה להתפעל שחרית, גם אם היא קיבלה על עצמה להתפעל שחרית, אבל היא הביאה את החיוב. היא לא חייבת מהדין. היא אמרה שהיא קיבלה על עצמה להתפעל שחרית. אז לכן היא קיבלה על עצמה בתור חומרה, לא בתור גם לאסור עליה לאכול לפני התפילה. לכן מהדין מותר לאישה לאכול לפני התפילה. כל שכן אם היא לא מתפעלת שחרית, אז פשיטה שמותר. גם אם היא מתפעלת שחרית, אבל היא קיבלה עצמה מתפעלת שחרית, לא קיבלה עצמה את כל הסניפים שמסביב, שאסור לאכול לפני תפילה. כי האיסור לאכול לפני תפילה זה מי שחייב להתפלל, מה אתה אוכל לפני התפילה? אבל אחד שלא חייב להתפלל, מה אתה רוצה ממנו? תגיד תודה שהוא מתפלל, אתה גם עושה לו לאכול לפני התפילה. לכן הוא הדין גם בשבת. בשבת יש פונץ פינטו, יש פונץ עם שיעור עד 10:30. ברוך השם. יש כאלה עושים שיעור עד 9, גם מה הם מספיקים ללמוד. בקושי חצי שעה. בסדר, שם ישראל. אחד המרבה ואחד הממעיט, ובאמת שיכוון ליבו לשמיים. אבל כמה זה חשוב, רבותיי, תדעו לכם. בית הכנסת שאין ברב, עדיף לסגור אותה על מנעול ובריח. תדעו לכם. אני כבר אומר את זה 10 שנים, אבל לא כולם שומעים. שיש לו שכל במוח, שומע. מי שלא, אחרי כמה שנים מבין, יורד לו הסימון, מי שלא, לא מבין בכלל אף פעם. גם הוא לא יבין עוד 30 שנה. בית הכנסת שאין שם רב, עדיף לסגור אותו. למה? כשאין רב, אין מנהיג, כולם רבנים. אז מה? זה מושך לפה, זה מושך לשם. מעלים, מורידים את מי שמתחשק להם. זה דרכה של תורה? לא דרכה של תורה. בפרט שיש הרבה לצערנו הרב, מעלה תשובה, שבעיניו לא למדו בישיבות. הוא חזר בתשובה, הוא לא שמר שבת, עכשיו הוא שומר שבת. הוא לא הניח תפילה, עכשיו הוא מניח תפילין. הוא לא היה מתפעל, עכשיו מתפעל. הוא נהיה עכשיו בן תורה, איך הוא נהיה בן תורה? אליהו הנביא גילה לו איך נהיים בני תורה? בן תורה, רבותיי, אין מצב להיות בן תורה אמיתי, אם אתה לא לומד בישיבה כמו בן אדם, לא לומד בכולל כמו בן אדם, אז זה לא בן תורה. זה... תקרא לחרדי, מה יש? תקרא לחרדי, כולם אפשר לקרוא להם חרדים. חרדים, כולם חרדים. חרדים נגדך, אומרים בתפילה בכיפור. חרדים, מה חרדים? שיקרא לעצמו חרדי. בן תורה, רבותיי, הוא לא יהיה, תדעו לכם. מי שלא בן תורה, לא יודע מה זה מעלה של בן תורה. מה זה לשבת בישיבה ללמוד, הוא לא יכול לנהל ציבור אף פעם. תראו, שכחו מזה רבותיי. להיות פרנס על הציבור בלשון חז"ל. מה זה פרנס? פרנס זה מנהיג. מנהיג של ציבור לא יכול להיות בעולם אדם שלא לומד תורה. אין מציאות כזאת בעולם. כך כותב הכתב סופר, הוא אומר, פרשה קראנו, יעקב אבינו מברך, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. הוא מדגיש עוד פעם, וחי באר ישראל אמור, ישמחה, וישם את אפרים לפני מנשה. הוא אומר, מה זה הדגש? טוב, בירכת את אפרים לפני מנשה, הבנו, אפרים, עלית על כולנו. יגדל מלוא הגויים. אבל מה אתה מזכיר עוד פעם וישם את אפרים לפני מנשה? אומר הכתב סופר, תדע לך. מה ההבדל בין אפרים למנשה? אפרים כל כולו תורה, שהוא עוסק בתורה בוקר עד ערב, לא זז אדום יעקב. מנשה לא היה ככה. הוא היה גם לומד תורה ודאי, פשוט, אבל הוא היה עוזר לאבא שלו. עסקן נקרא את זה בלשוננו. אומר, תדע לך, גם אם אתה רוצה להיות עסקן, אבל וישם את אפרים לפני מנשה. קודם כל, אם תהיה אפרים, תהיה בן תורה, תשב תלמד תורה בישיבה, בכולל כמה שנים טובות, תהיה אפרים, אתה אחר כך לא מסוגל. קשה לך לשבת כל היום, אז טוב, אתה רוצה להיות עסקן, אבל העסקנות שלך תהיה על פי האפרים, על פי התורה שלמדת. אבל כל עוד שאדם לא אפרים, רבותיי, איך נהיית מנהל? נהיית גבאי, נהיית שמש, מה נהיית? תראה, אתה רוצה להיות שמש לנקות בית הכנסת, תעשה לך כפיים, זה אפשר. אבל להיות מנהיג של ציבור, אתה יכול להיות גבאי בתור, לפתוח ולסגור ולבנות ולטוע וזה, זה אין שום מה, תעשה. זה עד רבה, תהיה קבלן אשריך. אבל לנהל ציבור, מי ידרוש, מי יעלה, מי ידבר, מי יעשה, אין בעולם דבר כזה רבותיי. עדיף, 100% אני אומר את זה רבותיי, לסגור את בתי הכנסת האלה כמה שיותר מהר,
כי משם לא יצאו תורה רבותיי. תורה לא יצא משם רבותיי. כשאין הנהגה של רב, לא רב שאני אחליט מי הרב שלי. כשאנשים מחפשים רב את מי, יש רב של בובה. אתה יודע מה זה רב של כמו בובה? יש בובה בוויטרינה. שהגבאי יגיד לרב מה לעשות. זה הרבה גבאים אוהבים דבר כזה. זה לא רב רבותיי, זה בתור מסר שיעורים, זה נחמד. אפשר להביא מישהו שימסור שיעור, והוא לא יכול להחליט כלום. יש גבאי, הוא הגבאי, הוא המחליט מאלף עד תף. הרב מוסר שיעור, אבל הוא לא מחליט שום דבר. זה לא יצא משם תמיד החכם רבותיי, תשכחו מזה. שום דבר לא יצא משם. אם לא שהגבאי ידע להוריד את הראש. יש רב, מה שהרב אומר עושים. הרב יחליט מתי מתפללים, הרב יחליט מתי שיעורי תורה, מה שיעורי תורה, באיזה נושאים, באיזה. זה, את הכנסת צריך להרים אותו כמה שיותר. לסייע בעדו, לתמוך בו, להרים אותו, משם יצאו תלמידי חכמים, משם יצאו בני תורה אמיתיים. אבל בית הכנסת רבותיי, שהגבאי הוא המחליט, שום דבר לא יצא משם רבותיי, שום דבר. הכל זה רוח ורעש וצלצולים. אבל מה לעשות שאנשים לא מבינים? עד שאיזה אחד מקבל איזה מכה, אז הוא מבין. יש אחד, אחרי כמה שנים מבין. יש אחד לא מבין אף פעם. יש אחד אמר לי, אדוני, מה אכפת לי? אני מבסוט ככה. אני בא, שומע, פעם זה, מגוון לי, מה אכפת לו? אין בעיה, תעשה מה שאתה רוצה. אבל תדע לך, זה לא מקום אמיתי שמגדלים בו תורה. כדי לגדל נערים שבאים לבית הכנסת. איך אדם יכול לגדל את הבנים שלו במקום כזה? שיש נערים שצריכים לקרב אותם. יש נערים עובדים בית הספר חילוניים, בית הספר כאלה. מי יכול לקרב אותם? שיש רב קבוע במקום. לקרב אותם. עוד פעם ועוד פעם. מלטף אותם, מדבר על ליבם. תבוא פה, תבוא פה, תבוא לנץ, נפרגן לך, תלמד מסכת. זה יכול לגדול. אבל כשאין רב קבוע במקום, כל שני וחמישי יש אורח אחר, מחליף אותו. את מי הוא ידע את מי לקרב? פעם הוא רואה את זה, פעם הוא רואה, פעם הוא בא. אין גב, אין כלום. אין חוט שדרה רבותיי. זה צריך להחדיר את זה חזק. שני הדברים האלה. אם אין רב קבוע במקום, לא שווה כלום. וגם עוד דבר, גם שיש רב קבוע במקום, זה לא רב שמוסר שיעורים. יש מוסר שיעורים לחוד, ויש רב של המקום, קבוע, שהוא מחליט כל דבר, לא הגבאי רבותיי. תדעו לכם, מקום כזה שהגבאי מחליט, אין מצווה לעזור להם. 100% אני אומר את זה רבותיי. אמרתי את זה הרבה שנים ואני ממשיך להגיד את זה. אין מצווה לעזור למקומות האלו. לא לקנות מטרים ולא לקנות שום דבר רבותיי. כי זה לא מקום שיגדל שם ילדים ונערים בתורה. זה מקום של דעת הגבאי. יש מחוברת סדר היום, הבאנו שם הלשון של הזוהר הקדוש על אנשים כאלה שהם מנהיגים של ציבור שהם לא ראויים, זה הכי מסוכן. והזוהר הקדוש כותב עליהם דברים חמורים ביותר. אדם שלא יודע להיכנע, אדוני, יש רב במקום. אתה רוצה להקים תורה? תביא רב קבוע, שהוא יגיד לך מה לעשות. עם כל הכבוד לך, הוא יגיד לך מה לעשות. לא אתה תגיד לרב מה לעשות. מקום שהאחראי, הוא אומר לרב מה לעשות, אסור להתפלל שם רבותיי. אסור להתפלל שם, תברחו משם כמה שיותר מהר. כמה שיותר, שיסתגר המקום, שיסתגר המקום. תקים מקום, אתה יש לך כוח, תקים מקום כמו בן אדם. תביא תלמיד חכם, ירא שמיים, אמיתי, שישמעו בקולו, ומה שהוא יגיד נעשה. זה אשריך ושחלקך. זה מצווה לסייע בעדו כמה שיותר. אבל מקום כזה רבותיי שהוא עושים אותו על דעת שאין רב קבוע במקום, או שיש רב קבוע במקום, אבל הוא רק בגדר בובה בוויטרינה, שלא הרב מחליט, אז זה דברים בטלים רבותיי, צריך לסגור את זה כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר. עדיף מקומות כאלה שלא יש שיעור תורה לפעמים. תדעו לכם, עד כדי כך. זה לא מחזיק, כי זה רק מטעה את הציבור. אנשים חושבים שזה מקום של תורה, אבל אין שם מקום אמיתי של תורה. זהו. משם יכולים להגיע להרבה דברים לא טובים. לא כאן המקום לפרט. לכן אשרי אדם שמדבר על אוזן שומעת, להבין רבותיי. מי שכבר רוצה לעשות, אשריו ושחלקו. אתה לוקח יזמה, לא בשביל לעשות לנו שם. כך אומר הזוהר הקדוש על הפסוק שם, ונבנה מגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם. אומר הזוהר הקדוש על זה, על הפסוק הזה שבת תכירו בפי. מה אומר הזוהר? אלה שמקימים בתי כנסיות של לעשות לעצמם שם. לעשות העיקר שם שיש לי, אני המנהיג, אני המחליט, על פי אישה כל דבר. זה לא מקום של תורה אמיתי רבותיי. זה מקום מזויף. מקום של תורה, אם אתה רוצה באמת לשם שמיים, אשריך,
תביא תורמים, תביא הכל, אבל קודם כל תביא רב. תביא רב במקום קבוע, שהוא ימסור, הוא יחליט, הוא יגיד בדיוק מתי זמן תפילות, מתי שיעורי תורה, ואז בעזרת השם יתברך, אדם יכול ככה ללכת למקום כזה, לחזק את המקום הזה, את הילדים שלו לקחת לשם, שם יש סיכוי שבאמת תפרח ויגדל, שמזכנו בעזרת השם יתברך, לראות בנינו ובנותינו עוסקים בתורה ובמצוות ביראת שמיים טהורה, אמן ואמן. רבי חנן בבקשה אומר עשה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך נקבע להם את המוצאים שנאמר, מה היה חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, גדל וגדלה ששמי רבה, ועמד וראה פירותי, ימים אבותי ויצמח וקיימים וקרב לשכם, חי יכול ולמנוחו חי יכול בישראל, חי אליו זמן קריב הוא אמן. חמנה עליהם ברח, שבח וקרא וחומה ובצל, עדה ותעלה ויחלד, שבין וקודשה וריחו, כלם וכל וקדש, קדש וחתה ונחמתה, דאמירה ועמה ויקוואמין, חד ישראל וערבלה, חד מדירון, וכוח תלמידיון, דעסקים ובריקה כמשתת וגעתה הדין, דמחלתה ואתה, ידע לרחוב ודרום מבחינת החסד וחמד, תודה מרי שמיה ברכה ויבוא אמן, יש שלמנו כאן בשמיה החיים וסמוך ושמם, דבר ותורה וגלל וסליחה ותברה, ותלה לנו ישראל ויבוא אמן, יש לנו רב וחמר ושמם עליהם על כל עמו ישראל ויבוא אמן, שבירך אותי ושמורים, אברהם יצחק ויעקב, מברך את כל הקהל הקדוש הזה, את כל השמות השיעור דרך האתרים, זכות התורה תגיע עליכם, תזכו לראות נחת מכל השכל אצלכם, עוסקים בתורה, ביראת שמיים טהורה, תזכו להיות מזכי הרבים אמיתיים, לא זייפנים, אמיתיים. לכן יהי רצון ולומר אמן.